מוקדם. היות שהגעתם מוקדם, אז כמה מילים על האתר הקדוש הזה. מבחינה ארכיאולוגית, כן, בואו נדבר על זה. קודם כל, אם אתם תסתכלו, כתוב פה הציון הקדוש קבר בנימין. מרגע שכתוב הציון הקדוש, אין מה להתווכח אם בנימין קבור פה או לא. זה ציון קדוש. ציון לכבודו, בדיוק. איש באמונתו יחיה. מי שמאמין שבנימין קבור פה, קבור פה. מי שלא, לא. אני מעדיף שלא יקבור פה, שלא יקבור פה, שלא יקבור פה עם כהנים. אנחנו לא מקדשים את המתים, אנחנו מקדשים את הרעיון. בסדר, מבחינה ארכיאולוגית אני אומר שאין פה מה להתווכח איפה קבור בנימין. גם כתוב שלא תקנות בנימין, יקברו אותו בירושלים. לא מתווכח. מי שקבור פה את הציון הקדוש, כבודו במקומו מונח. מה אנחנו יודעים על המקום הזה? המקום הזה הוא מתחם ממלוקי. היה פה דרך חשובה, בין יפו לשכם, ודרך הים שהיא עוד יותר חשובה. אנשים עצרו פה, היה פה חן דרכים. יש פה סביל? יש פה סביל פה בכניסה. מהצד השני אנחנו נראה אותו, רואים הרבה יותר טוב. בעיקרון השער הממלוקי הוא פה, רואים אותו מהצד השני, פה הוא כבר נהייתה עם השנים. ובתקופה העותמנית הוסיפו פה סביל, אפשר לראות מהצד השני שהסביל הרוס לגמרי, לא נשאר כלום. אבל רואים את הצורה הכללית של הסביל. חפירות ארכיאולוגיות קלות שעשו פה גילו ממצאים מהתקופה הביזנטית, שיש שם משהו מאוד ייחודי, בריכות דגים. אנשים גידלו פה דגים בשביל עוברי הדרך ומכרו להם אותם. אני לא יודע איפה למצוא את זה, אבל יש תמונות של הדברים האלה, כיסו את זה כדי שלא ייהרס. יש גם ממצאים מהתקופה הרומית שהם ממצאים הכי מוקדמים. התקופה הרומית היה פה בית מרחץ וגם תחנת דרכים, הייתה פה דרך רומית חשובה. הדרך הרומית בעצם היא נוסדה בגלל שהתחילו להקים תחנות קמח על הירקון, ואפשר היה כבר לחצות אותו, ואפשר היה לעקוף את דרך הים ולהגיע ליפו דרך הירקון. לא מצאו ארכיאולוגיה ממצאים מלפני זה מתקופת האבות, אבל זה לא אומר שום דבר. יכול להיות שיש פה קבר מלמטה מתקופת האבות, פה לא נגעו. אז זה לא סותר. קודם שהחנייה שיכול להיות שהיה שם, לא? לא, אמרתי שזה ציון הקבר הקדוש, אנחנו לא יודעים איפה. יכול להיות שהוא... לא, חפירות ארכיאולוגיה. אוקיי. מבחינת עוברי דרכים, קראו לזה נבי ימין. יש לנו תיעודים של נבי ימין בערך מהמאה ה-17-18 של עוברי דרכים. לפני זה יש פה עוד איזה קבר ממול שמהמאה ה-15 כבר מזכירים אותו. ולפני זה... יש פה דרך אגב כתובת מהתקופה הממלוקית בכניסה שמזכירה את מלי טנקיז, אחד השליטים הממלוקים, ומברכת אותו על תחנת הדרכים, אבל לא כתוב שום דבר על קדושה של המקום. עוד פעם, זה לא סותר, לא כתוב. מי שהיה מנכ"ל משרד הדתות שזח, כן, אז הוא קידש כל מיני מקומות ויצר כל מיני מסורות של קברים. לא, אני לא יודע, זה לא שזך פה. פה זה ברסלבים החליטו לקדש את המקום בשנות ה-90 לדעתי. המקום היה הרוס, היה פה קרבות במלחמת השחרור, אנחנו נדבר עליהם בסוף הסיור. המקום היה הרוס, חרב, ושיפצו אותו, כמו שאתם רואים, יש פה שיפוצים. היה יוזמה פרטית של אנשים מפה מהסביבה. עדיין נשנים פה, המקום מתוחזק להפליא, יש פה מקווה פעיל. יש אנשים שישנים פה, יש פה בני ישיבה שישנים פה, יש פה, ראיתם, חנייה נהדרת, המקום נקי, המקום מטופח, יש סוכה, מקום מצוין, נהדר. זה נראה מתחם של גברים מכל הבלגן. מה לעשות, נו, יש דברים שלא יתוקנו לעולם. כן. שייך למשרד הדתות. זה לא שייך למשרד הדתות. לא, לא. רק ביציאה תסתכלו פה על הסביל מהצד השני ושאר הכניסה למתחם. יש שלט. יש שלט. יאללה, איפה אמרתי את זה? אז מה לרשום? מה לזה ביתן עם פרדס חיים? כן, זה ממש נמצא פה להיות, זה... לא טבלתי, אני חושב... פה זה בפנים, אבל לא יודע... היו הסברים עכשיו? עכשיו יש לי חייבות? מה אוקיי, טוב, מה שלומך? איי, בסדר, לא פחדת ש... לא, הגעת למקום הלכון. אתה רגיל, לבד עכשיו 5 קילומטר, לא יודע, אנחנו קנינו... אמרת לנו לחוץ...
הזה נוסדה בתקופת החשמונאים. כפר סבא עיר חשמונאית. כן, כן, עיר חשמונאית שהייתה מיושבת ברציפות מהתקופה החשמונאית. באיזה אזור? שם, תל כפר סבא שם. המושבה באמת נוסדה פה ב-1903, לא בדיוק ב-1903, הבית הראשון נוסד ב-1903, אנחנו נדבר על זה. הבית הזה, בגלל כמו שאמרנו, הגיאוגרפיה לא רוצה להתחשב בהיסטוריה, הוא נבנה בסוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30, כאשר המותג ג'פה של הפרדסים הישראלים תפס באירופה, והיו מוכנים לשלם עליו המון המון כסף, ומי שהשקיע בפרדסנות עשה און עתק. ופה ישבו פרדסנים שאתם רואים שלא רק היה להם כסף, הם גם הראו את זה. ופה באותה תקופה בשנות ה-30 היה פה פרדסים מסביב לפני שבנו פה, היה פה בוסטנים בכניסה לכפר, זה היה מאוד נהוג אצל האפנדים הערבים שהקימו בתי פרדס, זה היה מין בית קייט, בית נופש שבעלי הבית של הפרדס הקימו, וברבות השנים הם תרמו אותו לויצו וכיום זה שייך לויצו. הבניין נפגע באיזה שריפה שהייתה שם בקניון, פריצה השריפה, כרגע הוא סגור, אבל אפשר להתרשם מהעושר העצום של מי שהקים אותו. עכשיו, במגזר העברי, בדרך כלל אגודות סוציאליסטיות הקימו את הפרדסים, שהם קיבלו כספים שגויסו מיהודי אירופה, ולכן אנחנו רואים פחות מבנים כאלה במגזר הישראלי, אבל במגזר הערבי אנחנו רואים המון בתי אפנדי כאלה. מפה אנחנו נמשיך, כולם הגיעו? בריכה. כמובן, הייתה פה בריכה בכניסה, היה את כל ה... כן, כל סממני העושר. זה בית באר, מה שנקרא. אוקיי, בקשר לבארות. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, על הבארות. הבריכה הייתה להשקיה ולשחייה. הם חיו פה טוב. אז כמו בתי באר ביפו. בתל אביב. באר היה חייבים לשים פה, כי לא היה מעיינות. כל המים פה הם מים מבארות, כל המים בעמק כפר סבא. כן, כל כן. אחד החזיק 10 דונם. כן, כן. אוקיי, בוא נדבר על הבארות. תוכל להציג את עצמך בבקשה? אני תכף אציג את עצמי, כן. מה? שתראה את הראש. תודה. אני אציג את עצמי, רק אמרתי שאני רוצה להציג את המקום הזה קודם, ותכף אנחנו נתכנס במקום הרבה יותר נוח ונדבר בנוחות. וואה. טוב, אני רואה את הכובע? לא, בסדר, מסתדר. ונראה לי שנגמר היורה. התיישבו פה אנשים בלי גרוש בכלל, ונטו פה כרמים שאינם דורשים השקיה, בעיקר כרמי שקדים, שמשתמרים טוב וייצאו אותם לאירופה. כאשר הפרדסנות תפסה בסוף שנות ה-20, היה צריך להשקיע און די גדול כדי לחפור את הבארות, כדי לשים משאבות דיזל, כדי להביא צינור או תעלה לכל עץ, ורק אנשים, או אגודות סוציאליסטיות שגייסו כסף, או אנשים עשירים מאוד יכלו להקים את הבתי באר האלה. ובאמת מי שהשקיע את ההון באותו זמן עשה הון עתק. זה היה הייטק של אותם זמנים ואנחנו נדבר על זה אחר כך. אנחנו מפה נתקדם לבית ספיר, רחבת מוזיאון כפר סבא. יש שם מקום נהדר לשבת עם בריכת מים, עם דשא, מקום מקסים, באמת אחד המקומות המקסימים בארץ. זה היה רחוב ויצמן, היה הרחוב הראשי של הכפר? פה נכנסו לכפר מהרחוב הזה? הרחוב הראשי. כן, הרחוב הראשי היה הרצל, אנחנו נדבר על זה. הראשון היה הרצל, זה נכון, זה רחובות ראשיים, את צודקת. מפתח תקווה הגיעו לפה. אני מדברת על הילדות שלי. לא, בטח, את צודקת. הראשון היה הרצל. והיה פה פרדס ענק. הפרדס שייך, כן, לבעלי... כמובן, אני אשמח לתוספות שלך אם את זוכרת, באמת, תודה רבה. לא, עד כדי כך אני יודעת. מה שאת זוכרת. לא ידעתי את הדברים האלה. אז מה שאת זוכרת אני מאוד אשמח, זה פשוט לא. אז ראיתי פה הרבה אנשים מוכרים והרבה חדשים, אז למי שלא מכיר אותי, שמי ירון בוצר. אני עוסק לפרנסתי בתחום המחשוב ובאהבת הארץ למען רוחי. אני מטייל עם עמיתים לטיולים בעקבות אהבת הארץ יותר מעשור, שזה, אני לא יודע אם אתם מטיילים הרבה זמן, אבל זה באמת חוויה פורצת גבולות, זו חוויה מעשירה, זו חוויה מלמדת. וזה המקום להודות לעמית הררת, מייסד ויושב ראש עמיתים לטיולים, באמת, באמת, כן, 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 כן. באמת שמגיע, באמת, באמת. זה לא רק על ה-13 שנים שעמיתים לטיולים עוברים בכל הארץ, גם על ההזדמנות הזאת להוביל ולתרום קצת משלי לעמיתים לטיולים. עוד דבר שאני נפגשתי בו בהכנת הסיור הזה, חזק מדי? היה חלש מדי. אוקיי. שמו על עמית.
העבודה בהכנת הסיור היא ארוכה, היא סיזיפית. יש להוציא כמה סיורים מקדימים, לקרוא אנציקלופדיות, ככה, בלי סוף. ולפעמים גם קשה להשיג את האנציקלופדיות האלה, צריך לנבור בכל מיני חנויות עתיקות בשביל למצוא את הספרים האלה. ואני רוצה להוריד את כל הכובעי הטיולים שלי, כולל את זה, ויש לי הרבה כובעי טיולים בפני המדריכים לדורותיהם, ובפני כל האנשים שמתנדבים בעמיתים מאחורי הקלעים, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עושים, אבל באמת כל הכבוד לכם, אני מצדיע ומוריד את הכובע. איך הגענו לכפר סבא? מי שזוכר, הייתה מגפה קטנה לפני שנתיים של איזה וירוס קורונה. כשהתחילה קורונה גיליתי כמה דברים. אחד מהם שידעתי שאני לא חיוני, זה הרבה אנשים ידעו את זה. ודבר שני, שהמשטרה לא באמת הטילה סגר על הכבישים. אז הכבישים הצדדים הצלחנו לעבור בלי שידעו מה אנחנו עושים. אני תושב כפר יונה, שהיא במרכז השרון, ועשינו טיולי כוכב באזור השרון. גילינו שהשרון הוא פשוט יפהפה, מדהים, מלא היסטוריה. יש בו פינות חמד מדהימות, כמו שמורת עין שריד, שלולית החורף של אגם רופין, הענקים של בית ליט, שזה עצי אלון עצומים ששרדו איכשהו את הקריטה, את המפרצים הסינים באולגה, מי שלא הלך לרוץ מהר, ואת ההיסטוריה המדהימה של יישובי השרון, שלא מכירים אותה, ובכפר סבא את האוצר ההיסטורי שגלום פה מתחת למדרכות ובין המדשאות. קצת על כפר סבא, היא הוכרזה כעיר ב-1962, 14 קילומטר מרובע, וגרים בה בערך 110 אלף תושבים. היא נמצאת בקצה נחלת אפרים, בקצה המערבי של נחלת אפרים. כמו שאמרנו קודם, עוד דבר קטן, בגלל שהסדר הגיאוגרפי הוא לא סדר היסטורי, אני מעדיף לעבור על זה, ייקח בערך חצי שעה לעבור על הדברים מההתחלה עד הסוף, כדי שאפשר יהיה להבין מה אנחנו רואים, ואחרי זה נעבור יותר במהירות בין התחנות עם פחות דיבורים. מי שרוצה לאכול, שירגיש בנוח, זה זמן לארוחת בוקר, מה שבא לכם, בערך 20 דקות חצי שעה. כפר סבא נזכרת לראשונה בכתבים בכתבי יוסף בן מתתיהו בתיאור מלחמותיו של המלך החשמונאי אלכסנדר ינאי, ואני מצטט ממנו: ובא אנטיוכוס דיוניסוס ליהודה עם 8,000 חיילים חמושים ו-800 פרשים, ואלכסנדר ינאי, שפחד מפני הסתערותו, חפר תעלה עמוקה בכפר סבא. עכשיו, רק כדי להבין מה יוספוס רוצה מאיתנו, עוברת פה, אני אתן זמן לשאלות בסוף, בסדר? עוברת פה דרך הים, שהיא דרך בינלאומית מאוד חשובה מהעולם העתיק ואפילו עד ימינו, ומי ששולט בדרך הים לא רק עושה אוסף מטבעות יפה, הוא גם יש לו כוח פוליטי. ואחד הנקודות האסטרטגיות המדהימות שיש בארץ ישראל זה שתי קילומטר בין מקורות הירקון לאדום השומרון, ששם שולטים על דרך הים ואפשר לחסום אותה. כי הירקון בזמנו היה נער עצום שאי אפשר היה לחצות אותו, ואדום השומרון, והשומרון עבודה קשה לטפס עליו. אז נבנו שם מצודות עם כל במשך כל הדורות. איפה שראש העין? יש שם את מבצר אנטיפטרוס, יש שם המון מצודות. מעבר אפק, מה שנקרא. נכון, מעבר אפק. וגם כפר סבא שולטת יחסית על דרך הים, פה אנחנו נגיע אליה בסוף הסיור בעזרת השם. הדרך מובילה מסביב לכל הים התיכון, וממרוקו ועד איי יוון, שם מתפצלת בגלל התוואי של השטח. ויש לה סנפים שמגיעים לסוריה, למסופוטמיה, לכל העולם העתיק. אבל היות שהיא עברה בדרך נוחה יחסית לאורך חופי הים התיכון, היא הייתה דרך מאוד חשובה. לימרס, כן. צריך לשים לב שהדרך הזאת עקפה את נחלי החוף, כי נחלים היו בלתי עבירים בזמנו. כפר סבא גם יושבת על הדרך הזאת, ובגלל זה היא הייתה עיר אסטרטגית, ובגלל זה יוספוס מדבר על הביצורים שבנו פה. הדרך הזאת השתמשו גם צבאות כובשים, צבאות כובשים שהגיעו בדרכים. מאוחר יותר העיר אנטיפטרוס הוקמה על ידי הורדוס, וגם יוסף בן מתתיהו חולק איתנו: עמק כפר סבא, העמק היפה במלכותו, המלא נחלי מים ועצי חמד. כמו שאתם רואים, צדק. העיר נקראת על שם סבא, שאנחנו לא יודעים שום דבר על אודותיו, אבל כל מי שפה זכה והוא סבא יכול להתהדר בשם. גם המילה כפר? מה? אנחנו לא יודעים. לא כותב. זה מה שאנחנו יודעים, כפר סבא, זהו. לא, הוא כותב, ציטטתי. עמק כפר סבא, כן, הוא כותב כפר סבא, עמק כפר סבא. מה? לא, כפר סבא עם א', בפלביוס. רגע, נגיע אליי, אתה צודק, אבל לא, עוד לא. לא פלביוס. שומעים יותר טוב? אוקיי, תודה. בואו נתקדם. כפר סבא נזכרת בתלמוד הבבלי במסכת נידה ובעוד מקום, אני אצטט: מעשה בשקמה של כפר סבא שהיו מחזיקים בטומאה ובדקו ולא מצאו. לימים נשבה בו הרוח והכרתו, ונמצאה גולגולת של מת חובה לו בעיקרו.
הגמרא הזאת מדברת על על טומאה שצריך לבדוק אותה כמו שצריך ולא בדקו פה כמו שצריך, לא ניכנס לדקויות, אבל מה שאנחנו כן יודעים שהגמרא הזאת נכתבה במאה השנייה, זאת אומרת שהייתה פה קהילה יהודית במאה השנייה, לא פה, בדל כפר סבא, נגיע לה. סבא גם נזכרת בכתובת נוספת בתלמוד הירושלמית, שאנחנו מכירים אותה ככתובת רחוב, כי היא נמצאה בבית כנסת שקראו לו, בעיר שקראו לה רחוב, סמוך לבית שאן, שהכתובת הזו דנה ביהודים שגרים באזורים שהם נמצאים בהשפעה פגנית או של גויים כבדה, ואז הם פטורים ממעשרות. כן. יש פה במוזיאון שחזור של הכתובת. כמובן, כמובן. אני יכול להיכנס לנו למוזיאון כי אין לי זמן. אני מוכן להכניס אותנו. נכנסתי, דיברתי איתו, אתה נכנסים מטר, רואים את הכתובת. המוזיאון פתוח? השעה לא פתוחה, הוא מוכן להכניס אותנו לכתובת. תגמור, הוא יכנס אותנו. בסדר, בסדר. אז רק דבר קטן מאוד חשוב, בתוך המוזיאון יש שירותים. אז מי שצריך שיבקש ממנו עכשיו. לא יבקש, שייכנס לשירותים. כן, כן, זה עכשיו, אחר כך אין, אין. לך לפי השילוט, לקבוע עודה. כן. הקיצר, כפר סבא נזכרת באות ה'. אתה צדקת? באות ה' בכתובת רחוב, בעניין הזה של מעשרות, אבל מה שבאמת חשוב לשיטתנו, שכתובת רחוב היא בעצם בגמרא כנראה מהמאה הרביעית, וברחוב היא נכתבה במאה השישית, זאת אומרת שהייתה פה קהילה יהודית, במאה הרביעית לפחות. אחר כך יש לנו עדויות של עוברי דרכים על העיר כפר סבא כבר בתקופה הערבית, שכבר כנראה לא היו פה יהודים. העיר נושבה ברצפות, יש פה עדויות ארכיאולוגיות מהתקופה הרומית ועד התקופה הבריטית. להפריע רגע? כן. זה היה מעבר, מי שנבע מהצפון לעלייה לרגל, היה להם חנים. אחד החנים היו בפרק. כן, כמובן, אנחנו נדבר על החן של... אבל מן הסתם, היו גם אנשים פה, גם יהודים. בסדר, אבל אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהיו יהודים, אין לנו עדויות. יש לנו עדויות על הולכי דרך ערבים. ועכשיו נעבור, נתקדם מהתקופה החשמונאית 2000 שנה קדימה, למושבה כפר סבא. והמושבה כפר סבא בעצם נוסדה בפתח תקווה. פתח תקווה נוסדה ב-1878, וכאשר המושבה פתח תקווה בת 14, כבר האנשים שם, המטעים הבשילו, כבר יש להם קצת כסף, הם הסתדרו, הילדים קצת גדלו, פחות עול, ובחור ששמו נוח קרלינסקי, שהוא החתן של יחיאל מיכל פינס, שיש על שמו את כפר פינס, הוא החליט שהוא רוצה לעסוק ביזמות ולקנות אדמות ולעזור ביישוב היהודי. הוא צריך אחרי השתדלות רבה ולא נדון פה בכל הבירוקרטיה ואיך הוא עקף את כל המגבלות הטורקיות. הוא צריך לקנות פה 7,000 דונם, בחלקם ממש יפה הרבוע, שטח שטוח, ובאותה שנה התפרסמו, אם את יכולה רק את המליץ, אפשר להרים את זה ככה. לא, נפתח, לא נפתח. היא התפרסמה המודעה המדהימה הזאת בעיתון המליץ ב-1892, סליחה, זו הייתה השנה, 1892, ומעללים פה את שבחה של כפר סבא. אני בעצמי קראתי את זה, הלכתי, כמעט רצתי לקנות, רק ראיתי שפק תוקף. תאמין לי, הייתי קונה את כל ה-7,000 דונמים האלה אפשר. למשוך את הלשון, למשוך. אפשר לקרוא את המודעה, באמת, עיר מדהימה, שעה וחצי בלבד מפתח תקווה, כמובן בשתיים בלילה שאין פקקים. אפשר לגדל פה כל מיני סוגי עצי פרי ביידיש, כל מי שקורא יידיש יכול להבין. באמת מודעה מאוד מפתה, ההתלהבות לא ידעה גבולות, אף אחד לא בא. נוח קרלינסקי הוריד את המחירים, תפטפו אנשים מדי פעם מישהו קנה חלקה, מיד טבעו אותו על כל הדברים שהוא פרסם. אחרי מספר שנים הוא כתב למען ההיסטוריה, קצתי בדבר הזה, וחזר לרוסיה. האדמות התגלגלו לברון רוטשילד, הוא העביר את הניהול של האדמות לברון הירש. הברון הירש באמת התאמץ, ניסו לגדל פה עצי בשמים לתעשיית הבושם, יסמין וגרניום, וכל אישה יהודיה יודעת שבושם קונים בצרפת, לא קונים בכפר סבא, לא הצליח. אוקיי. בינתיים היה ברון עיר שהתייאש גם מהעניין הזה, רצה להיפטר מאדמות, הוריד מחירים. הגיעה שנת 1903, היישוב בפתח תקווה גדל, הילדים גדלו כבר 25 שנה ליישוב, ואפילו ילדים אשכנזים כבר יוצאים מהבית בגיל 25.
הילדים האלה קנו פה חלקות, אליהם הצטרפו אנשי ירושלים שחיפשו השקעה, כבר התחילה פה צמיחה כלכלית. הגיעו אנשי העלייה השנייה שכל פעם מגיע עולים חדשים, דוחפים להם את כל הזיבורית, אז גם קנו פה. והתחילו ליישב פה את המקום. עכשיו, הבעיה היה פה שום דבר חוץ משדות, אז עבדו פה במשך השבוע וחזרו לפתח תקווה לעשות את השבת. ובחורפים זה היה קשה, כי אי אפשר היה לחצות את הירקון. אז עבדו פה בתנאים מאוד מאוד קשים, באמת. מים לא היה, לא היה פה באר. את המים הביאו או מביר הדס או מנבי ימין, איפה שהתפללנו בבוקר. עבדו מאוד קשה, וכל הזמן גנבו להם את היבוא, הטרידו אותם מקלקיליה. קלקיליה היא הנמסיס של כפר סבא לנצח נצחים. היות שלא היה להם הרבה כסף, הם שתלו פה כרמים, כרמים אינם דורשים השקיה, אז יש לנו שלוש סוגי כרמים, גפנים, זיתים ושקדים. פה בעיקר שתלו שקדים, שקדים קל לייצא אותם לאירופה, היה מפעל השקד במפעל אריזה בפתח תקווה, ארזו אותו וייצאו דרך נמל יפו לאירופה. הפועלים פה התלוננו, וב-1903, שזה מוכרת כשנת הקמת היישוב בכפר סבא, בנו פה צריף בשביל הפועלים. צריף גדול. ב-1906 ראו שהצריף לא מספיק ואספו כספים ובנו ליד הצריף בית אבן גדול ולידו חפרו באר וסוף סוף הייתה אספקת מים. רק כדי לדעת איך חשבו אז על כפר סבא, יש אחד מהמתיישבים הראשונים בין העלייה השנייה, דוב סקיבין, שהוא כתב ספר מדהים, מי שרוצה זה ספר קולח ויפה ומעניין. הוא כתב בספרו זיכרונות של כפר סבא. בתקופה המדוברת כאן עדיין לא היה כפר סבא, אלא מקום מן העבר הרחוק, המוזכר בתלמוד ובכתבי יוסף בן מתתיהו, ושם של מושבה שיהודים אמרו להקים. היה צורך בהרבה זיעת אפיים, בהרבה עמל ותלאות, עד שהמחשבה תהיה לממשות טובה. הייתי עובד במקום שנועד להיות שוב כפר סבא, כפועל מפתח תקווה שיצא אל הישימון הרחוק. פה זה היה הישימון הרחוק, והוא כותב פה עוד כמה דברים. מבנה אחד בתקופה הטורקית לא כל כך נתנו רישיונות בנייה, בדיוק כמו היום, אבל טורקיה הייתה מדינת חוק. מי שבנה מבנים לצורכי בעלי החיים, זה היה מותר. אז המבנה הראשון שבנו גם עשו ממנו עורווה. היה שלוש חדרים שמורווה ושתי חדרים לאנשים. לא היה כיף. היה... סליחה? כן. כן, כן. חייבים גג. לא, החוק הטורקי ברגע שאתה... ברגע שאתה בונה גג, נכון, אסור להרוס, נכון. אבל תוך כדי שאתה בונה, מיד הם מגיעים לבקש שוחד, והיו פה הרבה סיפורים כאלה. כן, הם מטרידים בעניין הזה, אנחנו נדבר על זה גם כן. מה דיברנו? כן, אחן. אז הקיצר, בנו את החם, זה... יסדו את כפר סבא. יש פה עדויות כמה היה קשה שם, שישנו, אני לא אקרא את זה, זה פשוט ארוך, כמה ישנו שם, לא היה רצפה, התגוללו באפר, היה פשפשים, 50 איש בחורף בחדר של 10 אנשים, היה קשה. אוקיי, בנו את הצריף, אנשים היו פה מאושרים, חיו באושר ואושר למשך 5 דקות. תוך 7 שנים התחילו מטעי השקדים להביא פרי, ובאמת היה, שנה ראשונה כתבו את הפירות, שלחו אותם לאירופה, הרוויחו כסף. בשנה השנייה כבר יש עונת קטיף השקדים, ליל שבת נחמו, 1910. השכנים מקלקיליה באים ערב שבת כמובן לגנוב שקדים, יש פה שומר ערבי. השומר הערבי כמובן לא אכפת לו, שגנבו אכפת לו. הוא בסך הכל בא לקחת כסף, אבל הם הפעם העיזו וניסו לגנוב לו את הנשק. לזה הוא לא היה מוכן, הוא ירה בהם. החמולה, הוא הרג אחד מהם, החמולה שבקלקיליה פשוט השתוללה, הגיעו לפה עשרות אנשים מקלקיליה, שרפו את הצריף, הרסו את המבנה האבן, ולקחו בשבי שניים מהיהודים שנשארו פה בשבת. תזכרו, זה ליל שבת. ביום שבת, אנשים פתח תקווה שמעו על מה שקרה פה, יצאו עם פרשים, עם עגלות, על טפם ועל נשיהם, יצאו פה לכפר סבא להציל את היישוב, הגיעו לפה ואז אמרו, טוב, לא נסתער על קלקיליה, פנו לשלטונות העות'מאנים, ואלה כמובן אמרו להם, מה אתם רוצים, אנחנו לא מבינים בזה. אז באותה תקופה טורקיה נתנה זכויות יתר לתושבי חוץ. היה הסכמי קופיטולציות, הרבה הרבה מהיהודים היו אזרחים זרים גם כן, כי אם לא היה מאוד קשה להתמודד פה. פנו לקונסולים, הקונסולים לחצו על השלטונות הטורקים, והשלטונות הטורקים ערכו משפט, ובסוף החמולה מקלקיליה שילמה פיצויים. 1910, פעם ראשונה כפר סבא נחרבת, אנחנו סופרים.
כפר סבא נחרבה, הדבר עשה הד בעיתונים העולמיים, עמותת עזרה מגרמניה שמעה על מה שקרה פה, גייסה כספים והביאה לחקלאים פה של כפר סבא כדי לבנות את הריסותיה. כן, כן, אמרתי, היה משפט, לא, שחררו אותם, וכמובן הוקו קשה. יש פה תיאור של בן גוריון, אני לא אקרא כי אנחנו באיחור, תיאור מאוד יפה של בן גוריון. מה הגודל של המושבה? כשהמושבה נחרבה היא הגודל אפס, יש פה פועלים שעובדים שבאים פתח תקווה. וזה מאוד מעיק על בעלי האדמות, כי צריך לשלם להם את החצי יום הליכה ביום ראשון וחצי יום הליכה ביום שישי. כי הם מתלוננים על זה הרבה, באמת, על הדברים האלה. חוץ מזה, כאשר הירקון מוצף, בכלל אי אפשר להביא לפה אספקה, אנשים היו אוכלים פה עשבים. כפר סבא נבנית מהריסותיה, כמו שמלי אמרה, באמת לא נותנים פה לבנות השלטונות הטורקים. מספרים, בונים פה 12 בתים ראשונים, בכספים שהגיעו מאגודת עזרה. מספרים, איך שבונים את היסודות, מיד מגיע המושל של טולקרם, הוא אומר להם, מה אתם בונים, אין לכם רישיון, אומרים לו, זה לפרות. זאת אומרת, מה פתאום, אני יודע איך נראית רפת, זה לא רפת. אמרו לו, בוא רגע בצד, קח כמה נפוליונים, ניסע ליפו, נקנה לך חליפה יפה, בדרך חזרה תסתכל לצד השני. וזה עבד. אחרי עוד כמה סיבובים של שוחד, קיבלו רישיונות, ואפשר היה כבר לבנות על האדמות האלה בתים. כמעט שכחתי, סליחה, כן, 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 כן. הצריף והחן מהאבן. כן, תודה שהזכרת לי. כן, כן, בבקשה. אני מתנצל על התמונות, סרקתי אותה מספר שהוא יותר זקן ממני. לא, לא, החנה אנחנו נגיע אליו, זה בניין, זה הלב של העיר, זה בניין המועצה של כפר סבא. ככה נראה החן בשנות ה-20, ספוילר, נגיע לזה. תודה שהזכרתי, כן. זה הבתים הראשונים, 12 בתים ראשונים. מי שקנה עשה עסקה לא רע בכלל. בנו פה את הבתים, באמת חיו באושר ואושר ל-10 דקות. 1912 חייבים לבנות את הבתים, 1914 פורצת מלחמת העולם הראשונה, טורקיה מבטלת את הסכמי הקפיטולציות מול כל המדינות שמולה, מלא יהודים פה נאלצים להתאטמן כדי להישאר בארץ או פשוט לעזוב את ישראל. הטורקים מטילים פה מיסים, גונבים כל מה שהם יכולים, מגייסים אנשים לעבודות כפייה, מנסים לגייס את היהודים לצבא, אבל היות שטורקיה מדינת חוק אפשר להתחמק. מי שעוסק בעבודות ציבוריות, בעיקר למען הרכבת, פטור מגיוס. אז כמובן יש קבלנים יהודים, והם מגייסים את כל היהודים לעבוד אצלם, ומי שלא מתגייס לרכבת, לעבודות הרכבת, יש בטורקיה עוד חוק מאוד יפה, שמי שעוסק בעבודות דת הוא פטור מגיוס, אז אחד חזן, אחד רב, אחד שוחט, אפשר להסתדר, ומי שלא הצליח, אז יש על אחת הגבעות פה, יש דגל לבן, ברגע שמגיעים החיילים הטורקים לגייס, מורידים את הדגל הלבן וכולם נעלמים. אז אפשר היה להסתדר. 1914 מתחיל להיות פה קשה, 1917 כבר הבריטים בפאתי עזה, הטורקים נכנס להם לראש משום מה שהבריטים הולכים לנחות הפיבט בתל אביב, סליחה לא בתל אביב, ביפו אחוזת בית, עדיין אין תל אביב, הם מגרשים באגרסיביות מאוד רבה את יהודי אחוזת בית ויפו, בערך 6,000-7,000 יהודים. ואם אנחנו זוכרים, כבר בכפר סבא יש יישוב גדול, ויש פה 12 בתים, ופתאום נוחתים עליהם 1,200 יהודים מתוך המגורשים. סליחה? אוקיי, הטורקים החליטו שהבריטים הולכים לנחות אמפיבית בתל אביב, באחוזת בית. ככה הם החליטו, מהים. אמפיבית זה מהים, סליחה. אמפיבית זה מהים. כי היהודים לא היו כל כך נתינים שאוהבים את טורקיה, הם התעללו בהם כל השנים הטורקים. והם חשדו שהיהודים ישתפו פעולה עם הבריטים, כמו שהיה למשל עם מחתרת נילי, ויעזרו לבריטים. אז הם רצו גם לגרש את שאר המושבות הדרום, אבל שם לא הקפידו כל כך, אז ברוך השם שם לא הרסו. אבל סליחה? חיפה גורשו. חלק המשיכו למושבות האחרות. 1,200 יהודים לחטו פה. בכלל למצרים. סליחה? אלה שביטלו להם את הקפיטולציות ולא רצו להתאטמן, ברחו לחוץ לארץ, חלק למצרים, חלק למדינות אחרות. בהחלט, בהחלט. להבין שהבנתי, המקום נוסד 1903, כן. עד 1917 היו 12 בתים והם היו צריכים לקנות עוד 1,000 אנשים. בוא נדבר על זה. איך אתה קולט 1,000 אנשים? עם ייסוד המושבה ב-1903 היה פה בחור, קראו לו שיינפיין. השיינפיין היה משוגע לדבר. הוא החליט שהוא מייער את כפר סבא. הוא הביא מלוד, עגלות עצומות מלאות בקדים. הוא
הוא הקים פה משתלה עצומה, שתל פה חורשות אקליפטוסים עצומות, ששתי עצים הם שרדו, אנחנו נראה אותם. יש שם חורשה שקוראים לה חורשת פסקל אוסישקין. היהודים, חלק מהם מצאו מקום בבתים, 12 בתים כמה אפשר לדחוס, ורובם חיו בחורשה, מאלפים של האקליפטוס. הם בנו צריפים, סליחה? מה? בנו סוכות, צריפים, היה קשה מאוד, חיו בצפיפות, מים לא היה הרבה, הבאר פה לא נתנה יותר מדי מים. התחילה מגפה טיפוס, ופה לא נגמרו צרותיהם. בסוף 1917 הבריטים כבר עברו את קו עזה, יש פה את קו האוג'ות בין הירקון לאוג'ה. בסוף 1917 הבריטים חוצים את הירקון והטורקים נאלצים לקפל את קו החפירות שלהם לקו ואדי פאליק, שזה נחל פולג, עד באלכסון כזה, מאלכסון, מנתניה עד הירקון, והקו עובר ממש קילומטרים ספורים מהמושבה כפר סבא, ונהיית פה מלחמת חפירות על הראש של התושבים. בסדר, נדבר לאן, נדבר להיות. יש פה מלחמת חפירות, מפציצים בו בלי סוף. באותה זמן יש את מגפת הטיפוס, אין כל כך הרבה אוכל. אי אפשר גם לקבור את המתים. מתו במגפה הזאת 248 יהודים מפליטי אחוזת בית, מתוך משהו כמו 1200. ובית הקברות היה אז 2 קילומטר, בית הקברות הישן של כפר סבא היה 2 קילומטר מזרחה. והיה פה כדור פורח שאלו הבריטים, וכל פעם שהם ראו שיירה יוצאת לבית הקברות הם הפציצו אותה, הם לא ידעו איזה שיירה הזאת. אז נאלצו להעביר את בית הקברות ממש קרוב ל-12 הבתים המסכנים האלה, ושם באמת הם גבורים שם בקבר אחים, אנחנו נבקר שם. ואחר כך, כאשר לפני ההסתערות של הבריטים, פשוט מפנים פה את כל היהודים, הם עוברים צפונה, ובמלחמה הסוערת היישוב נחרב לחלוטין. בקו שתי אוג'ות, כפר סבא הייתה בתחום של האנגלים? לא, לא. כפר סבא, הגבול... בקו שתי אוג'ות. הטורקים יש... רגע, קודם כל. כפר סבא מצפון לירקון. כפר סבא הייתה בתחום העותמני. אחרי שהבריטים קיפלו את הקו, הקו עבר ממש פה ליד כפר סבא. ואז התותחים הפציצו פה בלי סוף. כי הטורקים התמקמו פה. הם לקחו את הבתים כמפקדות. אז הם ישבו פה. לא רק כמפקדות, הם פשוט שדדו את התושבים. כפר סבא נחרבת פעם שנייה. תושבים לא מתייאשים, יש פה אנשים מאוד אמיצים. התושבים מגייסים כספים מיהודי חו"ל, מקימים את היישוב מחדש, והם חיים באושר ואושר באמת לרבע שעה. 1921, פרעות תרפ"א פורצות. ההגנה מבינה שאי אפשר להגן על יישובי ספר. כפר סבא מפונה, גם עין חי מפונה, הם מפונים לפתח תקווה. ויש פה ציטוט יפה מסקיבין, הציניות שלו. ואחד הערבים הודיע הצופה שמצד כפר סבא נראות להוות אש. זה היה סימן לנו שמעתה איננו צריכים עוד לדאוג בחרדה לגורל עמלנו, החרדה כבר מיותרת. שרפו את כל היישוב, גמרנו. שנה אחרי זה, באמת אנשים התיישו מכפר סבא, היא נחרבה 3 פעמים, המקום מקולל, עובדים פה קשה, אנשים עבדו פה באמת כבר איזה יותר מ-20 שנה, החרבו להם את הבתים, את המטעים, לא היה להם כוח יותר, אף אחד לא רוצה לבוא לפה. היה נחשון, חלוץ לפני המחנה, אלכסנדר מורשטיין, שבא עם משפחתו לבד, לא היה פה אוכל, הם שתו חלב מהפרות, הם אוכלו קצצות חלמית, והוא ישב ליד הבית שלו, את הבית הוא הקים ב-1919, שהוא נהרס אחר כך, בפרעות תרפ"א. הוא בנה בידיים שלו את הבית, אבל לאט לאט היו פה אדמות בכל זאת. אנשים חזרו לאדמות האלה, ופה קרה המהפך. גילו זהב בכפר סבא. תפוחי זהב. תפוחי הזהב של ארץ ישראל היו מאוד מאוד פופולריים באירופה. יש כאלה שאומרים בגלל שמאות שנים הכבשים היו רואות פה ומדשנות את האדמה, ואז עוד לא השתמשו בדשן כימי, אז לא היה תחרות לתפוזים פה. ומי שבאמת, כמו שדיברנו שם וראינו את הבית, מי שהשקיע בפרדסנות עשה הון עתק, והתחיל פה סגסוג מטורף. איפה התמונות שלי? מישהו לקח אותן? חבר'ה, אני צריך לראות את זה. תחזירו לי בבקשה את הספר. יש שם עוד רשימות גם לך. טוב, התחיל פה סגסוג מטורף, כפר סבא גדלה. במהלך מלחמת העולם השנייה, כאשר אי אפשר לייצא לאירופה, מקימו פה מפעלים למיץ, אספקה בעיקר לצבא הבריטי, והעיר גדלה.
אם כל מדינת ישראל, כבר העיר היא עיר תעשייתית גדולה שגרים בה 5,500 יהודים, שבאותה עת היו בארץ ישראל משהו כמו 600,000, זה כמעט אחוז מיהודי מדינת ישראל. עיר גדולה וחשובה. נזכיר פה תקופת המרד הערבי, נדבר עליו אחר כך, תקופת המרד הערבי כפר סבא פורחת, בעיקר מהסיבה שקודם כל הערבים כבר לא באים לעבוד, עבודה עברית. דבר שני, כפר סבא, הכביש הזה עבר מקלקיליה. הכביש צפונה ועבר מקלקיליה. יש פה תמונה של החורבן, אפשר להראות להם. ויש פה גם תמונה של המשוריינים הבריטים שמלווים את השיירות. הנה המשוריינים הבריטים, תודה על העזרה. הם נעצרים בכפר סבא כי השיירות יוצאות כל כמה זמן ויש פה פריחה כגלאית, נעצרים בכפר סבא, צריך אספקה, יש פה קפה פילר, נעבור דרכו, שם מצטיידים ושותים קפה. חוץ מזה יש את תחנת הרכבת שהבריטים בנו פה על קו לוד טולקרם, אז יש פה תחנת רכבת, אפשר לייצא, וחוץ מזה בתקופת המרד הערבי לבריטים באמת נמאס מהעניין הזה של השיירות והם בנו את כביש 4. וזאת כבר עיר גדולה, עם כביש. וזה לא כביש, זה אוטוסטרדה, זה כביש ראשי. והעיר באמת פורחת. הכביש השחור קראו לזה? תודה רבה. אני לא ידעתי. 1929? סליחה? לא, לא. כביש השחור זה בין פתח תקווה. כן, כן, המרד הערבי, 36-39. סליחה, הנה אמרתי. המרד הערבי בין שנה 36-39. הכבישים הראשונים בכפר סבא נסללים בסוף שנות ה-30 ובשנות ה-40. זה כבר עיר אמיתית, יש פה תמונה. מה שאמרת כביש זה בתוואי של ויצמן? לא, לא, כביש 4, ממש כביש 4 של היום. רגע, הפוך. רגע, רק שנייה נראה איך כפר סבא נראית. שנות ה-40 כמו שאתם רואים, זה ממש עיר, יכולה להתחרות בתל אביב בלי להתאמץ. הבריטים בנו את הבריטים בנו. הגיע הכסף ענק מהדרים, הייתה פה תעשייה, העיר משגשגת באמת, היא גדלה בצורה אקספוננטית, היום יש פה 110,000 איש. נזכיר עוד אירועים מעניינים בתולדות כפר סבא. כל מי שגר באזור השרון בא לבקר מישהו שפעם עבר בדיקות בבית החולים מאיר. בית החולים מאיר נוסד ב-56 כבית חולים לחולי שחפת שהייתה אז נפוצה בארץ, ואחרי זה התגברו על המחלה, אז הסבו אותו לבית חולים כללי. הוא נקרא על שם יוסף מאיר שהיה מנהל הכללית בתקופה הבריטית ואחר כך מנכ"ל משרד הבריאות. ב-67 מהפך טוטלי, העיר שסובלת מהטרדות אינסופיות מקלקיליה והפצצות ופדיון, הגבול פשוט מתרחק לכיוון הבקעה, והעיר פורחת, והמחירים פה עולים, וכמו שאתם יודעים, המחירים פה גבוהים מאוד. מקלקיליה ערבים, זה היה נכסים. סליחה? אמרו שקלקיליה כולם ברחו ככה, אני יודע. דיברתי הרבה, ומעכשיו אני אדבר פחות. גירשו את תושבי קלקיליה, גירשו אותם, וראש העיר שכפר סבא, בא לממשלת ישראל, והפציר בהם, יחזיר את תושבי קלקיליה, ואז הם כבר היו באוטובוסים. לדרון עולם. סליחה, אל תקליט אותי. זה סיפור ידוע. אני לא ידעתי, זה לדרון עולם הדבר הזה, באמת. זה פשוט... בסדר. אחרי 67 באמת עושים קניות בקלקיליה, אנשים גם מסקרנות, גם ממחירים מגיעים לשם. עד 87 שפורצת האינתיפאדה, ועכשיו יש שם את החומה הסינית בכלל. חוץ מהמתים לטיולים אף אחד לא מגיע לשם. רגע, מה הוא אמר? תגיד בכל מה שהוא אמר. מה שהוא אמר, הוא אמר שב-67 תושבי קלקיליה ברחו, וראש עיריית כפר סבא ביקש מהם לחזור. האמריקאים ביקשו להחזיר אותם. האמריקאים, אולי בלחץ אמריקאי, אני לא יודע, אני לא מודע לסיפור. אני מודה לך על התובנה. כמה מנהלות ברשותכם, אני הולך, אני לא אלך מהר, אבל אני הולך בהליכה נמרצת. אנחנו חוצים כבישים, אני אחכה לכם בתחנות, לא לרוץ בכבישים, לא לעבור באדום. אנחנו נלך קצת בדרכי עפר בסוף הטיול, לא לרדת מהכביש, לא לחצות כל מיני גדרות, הגדרות מגנות מכל מיני בורות ממי תרפפו. ואם מישהו יכול לתת בקבוצה מציין וואטסאפ למי שטיפה הולך לאיבוד, בוא נמנה מישהו, ניר. יש מצב שאתה שם מציין וואטסאפ בקבוצה שלנו, שהם יאבדו אותנו, יחקוב? בסדר, זה הכי חשוב. רביעית מלמטה, מצד ימין. שורה רביעית מלמטה, בצד ימין. איפה? כפר סבא. עם היר. בסדר? בואו, תעברו פה ותראו, ותכף אני אבקש ממנו אם הוא מרשה לנו לראות את המוזיאון. ניכנס שם דקות, אתם יכולים להגיע לפה בעצמכם, זה מוזיאון יפה, קטן. מעניין. לא, לא, זה חלק מהמוזיאון, רק תראו את כתובת רחוב, מי שרוצה. אפשר
זה מוזיאון? זה באמת מוזיאון? זה מוזיאון חינמי, כן, תבוא, תבוא. זה מרכז תרבות. זה מרכז תרבות גם כן, כן. אתה יכול לראות להם עד פה. בסדר גמור, תודה רבה. אני מודה לך מאוד. מצוין. תראו כתובת רחוב. שורה רביעית מלמטה מימין כתוב. מצד ימין, כפר סבא עם A. מי שמאתר אותה מקבל נקודה ופטור מבוחן בסוף הטיול. אז הספקת להיות כאן ב... כן, כן. כי במוזיאון הייתי לפני איזה 20 שנה. תבוא לפה, הוא פתוח בימי חול משמונה. ויש שם ממש ארכיאולוגיה. כן, כן, יש פה, יש פה תתל ארכיאולוגיה, מצאו פה... איפה זה? כאן בפני... הייתי פעם... ישר שמאלה, יש שם שתי חדרים ויש פה... לפני עשרות שנים הייתי. אז תבוא, תבוא, תבוא. אחרי הסיור תבוא ותוכל לראות את מה שמצאו פה. שירותים, אני לא יודע, לדעתי שם. מי שרוצה שירותים, עכשיו, עכשיו. אתה קירפת מדי הרבה וזה... אני מתנצל. האטרקציה, זה חבל על הזמן. זה אטרקציה. זה לא אטרקציה, אטרקציה זה מוזיאון, אחרי שאתה שומע על מה שיש פה ואתה רואה. אבל ברשותכם, יאללה. תשמע, אם לא יזוזו מפה. אני יודע, אני יודע. כל מי שראה, בואו נמשיך, אני... אתם רצית כולם? כן, בואו בבקשה נמשיך. הפיקור הסתיים, חוצה. יאללה. מי שרוצה לבוא, המוזיאון בחינם, לבוא באמצע השבוע, להסתכל באתר של המוזיאון, מוזיאון מאוד יפה, חניה חינם בקניון ערים. אבל ירון, כן. אין פה שום ארכיאולוגיה מכפר סבא. בטח שיש, אבל לא מרשים לנו להיכנס. לא, אני שואל שאלה, למה פה? לא פה, לא פה, מצד שמאל. מצד שמאל, מצד שמאל, יש, יש, יש. לא, לא הבנת, זה, שיהיה פה. למה הביאו דווקא לפה? לא, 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 זה שחזור, זה שחזור. זה שחזור. בבקשה לצאת, תרשו לנו להיכנס רק לכתובת רחוב. שגלתי ברחוב כאן, אני מודה שאת התמונות האלה לא ראיתי אף פעם. אין אבי בירו. הרמת את העיניים. צריך להסתכל, יש פה על המדרכה את הסימונים של שביל הראשונים שעשו פה. מי לקח לי את הספר? תודה, תודה רבה, בוא נראה אם יש לי פה תמונה של קפה פידלר. לא, זה פה, זה קפה. זה קפה. קפה פידלר זה בניין הארכיטקטורה האוניברסלית, בנו אותו ב-31. צבע לבן פשוט, קווים גיאומטריים פשוטים. מה זה היה אמרת? קפה פידלר. פידלר? פידלר, על שם הבן אדם שניהל אותו. קראו לו קפה מלצ'ט. אף אחד, תשאל, היית שואל ב-31 איפה קפה מלצ'ט, אף אחד לא יודע. פידלר כולם יודעים. זה באמת הקפה, לא מלצ'ט. לא, לא, מישהו אחר בנה את זה. מלצ'ט לדעתי זה על שם, השם של הקפה על שם הלורד מלצ'ט. כן. אבל לא פידלר בנה. לא, לא פידלר בנה, הוא קיבל את הניהול של הקפה. התמונה זה היה עם עמודים, לא? כן, כן, עם עמודים, עמודים. בבקשה. באיזה שנה נבנה? מתי נבנה? נבנה ב-31, הקפה הזה היה מרכז כפר סבא. כל השיירות שעלו לצפון דרך קלקיליה... סליחה? התמונה צלולה בפינה. אז הרחוב הזה בכלל היה דרך עפר, לא היה פה כבישים בכלל. הייתה פה את הכיכר המרכזי של כפר סבא, היה פה איזה עמוד באמצע. היו פה דרכי עפר, זה היה המרכז של העיר, היה פה אפילו טלפון. שבאותה תקופה היו ארבע מספרים בטלפון שהיית מחייד. ארבע ספרות. ארבע ספרות, סליחה. זה היה מקום מרכזי, הבריטים שתו פה, הבריטים היו שומרים סודות בכספת, והמפתח של הכספת היה שתי כוסות ויסקי, היו משחררים מהם את הסודות. אין שם המשך של הקיר הלבן, לא מצטעים. מה זה חשוב הקיר? זה מה שבאתי. רגע, רגע, רגע. עם השנים דברים השתנו, נכון, אבל זה המבנה. בקיצור, זה מה שהחנור הזה. אנשים, הכל בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר. הכל בסדר. אוקיי, אז אמרנו שהבריטים היו פה, באותה תקופה כפר סבא הייתה עיר חזית, החזית עברה פה עד 67, אז היו פה פעילות של האצ"ל, של הלח"י ושל ההגנה, וכל בית היה סליק, וגם פה היה סליק. מה עוד אפשר להגיד על הקפה? עשו פה נשפים, זה היה המרכז הטוב. למה היה בא? איך היה דיסקונטה? אני לא יודע. וזהו, קיצר, זה המרכז של החיים הטובים. שנות ה-30 החיים ממש טובים, כפר סבא פורחת. יש פה מלא כסף, התנועה עוברת דרך כפר סבא, וזה אחד מסמלי כפר סבא הפורחת והעולה. והכל מהתפוזים.
לא רק מטפוזים, היה פה תחנת רכבת בתקופה הבריטית, שפתחו פה תחנת רכבת שם במזרח, לא נשאר ממנה כלום, לא נשאר מהרכבת כלום, שום דבר. רוב הפרנסה היהודים, בשנות ה-30. רגע, הערבים הפסיקו להגיע בגלל המרד הערבי, אז יש פה עבודה עברית. היה פה מלחמות על העבודה העברית, אבל לא ניכנס למלחמות היהודים, לא נצא מזה. הרכבת הייתה בסיס מג"ב היום? אני לא יודע איפה היא הייתה, לא צריכתי לאתר אותה. מהצד השני בנו את כביש 4 בסוף שנות ה-30. כביש 4 זה עיר עם כביש, ואפילו התחילו בשנות ה-40 לסלול פה כבישים פנימיים, העיר פורחת. אנחנו נמשיך לאורך רחוב ויצמן עד לחאן, ושם נדבר טיפה על החאן, ונמשיך לתחנה הבאה. בסדר? אנחנו הולכים ישר, החאן זה בניין מוערך, היסטורי, ראית? זה שציר את הסן של כפר סבא אבל כאילו גם הייתי מוכן עם זה. מה הכי חשוב לפרנסים שלה? מה הם שמו בראש מעייניהם? אנחנו מסתכלים על סמל העיר. עכשיו, סמל העיר, אנחנו רואים שם באמצע, בתוך העיגול, אנחנו רואים את בניין החאן, שזה בעצם הלב של העיר. דיברנו על החאן, החכימו אותו. מרחיק. שומעים אותי עכשיו? בסדר. החאן קראו לו החאן כמובן כי זה היה, צחקו על זה שזה כמו תחנת דרכים, שהבעלי חיים ואנשים ישנים ביחד, אז קראו לזה החאן בהתחלה והשם נדבק, למרות שזה לא היה באמת תחנת דרכים. החאן הוא הלב של העיר, 1903 תרסג, הקמת הצריף הראשון שבעצם שימש החאן. משני צידי החאן יש את שני עצי האקליפטוס שנמצאים שם, תכף נראות אותם. עצים מאוד חשובים פה לאנשים של העיר. ולמעלה יש את הפרדסים שדיברנו עליהם, שהביאו את העושר של העיר ואת התעשייה, שהיא כפר סבא עיר תעשייתית. אפילו בתקופה הביזנטית התגלו פה בחפירות דברים מדהימים, התגלו פה בריכות דגים. היו פה שלוש נקודות חפירה, את היטל כפר סבא, חורבת סביה שנמצאה טיפה ממערב והיום יש עליה בניינים, ואת נבי ימן, איפה שהתפללנו בבוקר, וגילו שם בריכות דגים, שזה ממצא חריג לחלוטין. התגלה פה תעשיית זכוכית, תעשיית מתכת, תעשיית קרמיקה, ואולי שזה משהו פה שמעורר את התעשייה ואת היצירתיות של נפש האדם. עוד דבר יפה שאנחנו רואים פה זה עיר ציונית. אנחנו נמצאים ברחוב ויצמן, ויש פה את דגלי ישראל שאני לא רואה בכל עיר וחבל. ומאוד מעריכים פה את הציונות, ויש פה אהבת הארץ גדולה. אז זה בניין החאן. הבניין הזה בעיקרון נבנה בסוף שנות ה-20 אחרי פרעות הרפא, שהעיר נרסה שלוש פעמים, והוא שופץ כמה פעמים, והוא בניין היסטורי יפהפה. בואו נלך פה, נראה את ה... נספר קצת על ה... סליחה רגע, כן. זה לא החאן. החאן הקדום. הקדום הוא בצד ימין, הבנוף. איפה? זה? לא, לא, לא. את מדברת על בית הבאר? לא, לא, היא הולכת להתקדם קדימה לכיוון הרחוב. לא, רגע, נלך לשם עוד מעט, בסדר? נלך פה מסביב רק כדי לראות את האקליפטוסים, בסדר? תראי רק מילה אחת. כן. על מה שדיברת על תעשיית דגים, זה בית של עשירים שהיה בו אקווריום בסלון. לפי הדוחות הארכיאולוגיים שאני קראתי, זה בעצם בריכות שהיו בהם קדים בצד כדי שהדגים יוכלו להתרבות ולהתחבות, וטענו שזה היה תעשיית דגים. למה תעשיית דגים? אם אנחנו מדברים על אותו דבר, זה צמוד לקבר נבי ימין. כן, גם בנבי ימין וגם בחורבת סביה. כשאנחנו באים מכאן, זה לא נבי. בואו, לא נתווכח. מה שאני מדברת זה פה בצד ימין. בואי נלך, בואי נראה. יש את הבניין של הקומות, מה שרואים את הגג שלו. איפה? זה שם? פה, הבית הזה. זה? אגף החינוך? אחריו. אוקיי. זה החאן שהיה. אוקיי, בסדר. תודה רבה. זה החאן המקורי שהיה.
זה שזה היה גם זה, זה נכון, אבל זה היה חן. אוקיי, תודה. אני... הבית מודרני. אוקיי, אני מודה לך על התיקון. שיפצו אותו. בעיקרון, זה בית העירייה, זה המרכז של העיר. בית ספר אושיסקין עבר לפה, ומפה אחר כך עבר למקום אחר. בסדר גם. וזה היה חן. בסדר. זה לא... לא נתווכח, בוא נראה את זה אקליפטוס, עליהם אי אפשר להתווכח. העצים בולטים שם, מהצד המערבי של חן. אני עובד. כמעט סמל של כפר סבא. מי שרוצה יכול לקרוא בשלט. מי שזוכר, דיברנו על אחד החלוצים הראשונים שהיו פה, שיינפיין, שהיה משוגע לדבר, בנה פה משתלה מדהימה לאקליפטוסים. מי בנה? סליחה? שמעתי את השם. שיינפיין. אחד החלוצים הראשונים שהיו פה ב-1900 וקצת, שתל יערות של אקליפטוסים שהצילו את תושבי תל אביב מלדור מתחת כיפת השמיים. זה המשך של החן כאילו? לא, תכף נדבר, האקליפטוסים כולם נחרטו על ידי הצבא הטורקי במהלך מלחמת העולם, חוץ משני עצים, שני אלה, שזה העצים המקוריים ששתל שיינפיין. והעצים האלה, הם ניצלו מקריטה על ידי הטורקים, מפני שהמפקדה הטורקית שכנה שם ברחוב הרצל, בבית של דוב סקיבין, ואת כבל הטלפון העבירו פה על הענפים של העצים. החזית הייתה קילומטר משם, ופשוט מתחו את הכבל על הענפים של העצים, אז לא יכלו לכרות אותם. כן. עכשיו, עוד סיפור מעניין שקשור לקופת חולים, איך העצים האלה ניצלו. בשנות ה-30, אני לא זוכר בדיוק מתי, היה בחור ברוך פריבר, שהוא היה קטוע יד. ורצו לכרות את העצים האלה, כי השורשים שלהם התחילו להרים פה את הבניין. ברוך עמד פה עם היד האחת שלו ואמר, תקרטו את היד שלי קודם לפני זה, וזה ריגש את כולם, והם השאירו את העצים. למה ברוך פריבר קשור לקופת חולים? ברוך פריבר איבד את היד שלו ב-1910 בפרדסים של פתח תקווה, כשהיא נתפסה במשאבה. וכן, כן, זה היה, ואז לא היה קופת חולים. ולא ידעו איך לטפל בו, ואז החליטו, אין דבר כזה שפועל יהודי ייפצע ולא יהיה מי שיטפל בו. אספו תרומות, ובזכותו יש לנו את קופת חולים. בכל המושבות. בכל הארץ. איזה קופה. אז הקימו. אז הקימו. בגלל התאונה המצערת הזאת, הקשה, כדי שפועל יהודי... כן. 2 קילומטר מפה, בצומת כפר מלל, שזה בשקט של כפר סבא, נשארו אלונים. נכון. מיער האלונים. נכון, נשארו פה אלונים בודדים, יש אלון אחד שם על יד... גם שם. נכון, נכון. ליד איפה עוד אלון? יש אלון אחד, אני אגיד איפה הוא שם, שנעבור ליד תל כפר סבא. מה זה המבנה הזה? אמרנו שליד החן בנו באר. אמרנו שהיה לכאן בנו בעירה, בעירה הייתה פה. מה? אין לי שירותים. מצאתי, בבניין של הרבנות, תגיד להם גם בנים גם בנו. אז מלי אמרה שיש בבניין של הרבנות שירותים, מי שרוצה. הבאר לא שם. רגע, הבאר נמצאת בתוך הבניין הזה. היו צריכים לבנות פה משרדים... שקט! כולם אליי. מי שלא מסתכל, אני יורד לנקודה בבוחן. הבאר הייתה פה, הבאר נסתמה בשנות ה-20 וחפרו פה בארות אחרות. העירייה עם הזמן הייתה צריכה להתרחב, אבל בכל זאת, אוהבים פה את המסורת ואת המורשת ואת ההיסטוריה של העיר. הותירו פה מקום בתוך הבניין מסביב לבאר ויש שם מוזיאון, אנחנו לא ניכנס כי אין לי זמן. מי שרוצה יכול לבוא באמת, לתאם דרך האתר של המוזיאון מתי שהם עושים פה פתיחה ולבוא להסתכל. איזה מוזיאון? כפר סבא? מוזיאון כפר סבא, כן, מוזיאון מאוד נגיש, אנשים מאוד נחמדים באמת. אז בתוך הבניין הזה יש את הבאר העתיקה, פה עשו דוגמה איך חופרים באר, איך עשו את זה. יש פה הסברים טכניים, מי שמבין, שיהיה בריא, אני לא מבין כלום. דרך אגב, אין לי מושג. דרך אגב, מי שהיה בעל המים זה בעלי הפרדסים. ועד היום, המפעל המים, אגודה, עד היום בעלי
דה לשעבר, הם בעלי מפעל המים, עבר אולי לעירייה, אבל הם מספקים מים... מה שמך? שמואל. מספקים מים לכל האזור. שמואל מוסיף לנו שעם השנים והתגברות הפרדסנות היה צריך לטפל פה באספקת המים, ויצרו אגודה של הפרדסנים שבאמת טיפלה בחפירת הבארות, ויש פה כמה בארות, ובמערכת אספקת המים שהיא מאוד חשובה לכפר סבא, ועוד אני אוסיף שעד היום כפר סבא מקבלת את המים שלה מבארות מקומיות, והמים פה טעימים. אם אנחנו עוברים בגנים ציבוריים ויש... לא, ניסו למול את זה במי המוביל, ואנשים פה לא החזירו את זה, המים פוטימים, באמת, אין להם את הטעם המגעיל הזה של ה... של מים. לא של מים, של החומרים הקימיים שמוסיפים. יש להם את הטעם המקורי של המים. אז זה בית הבאר, פה נמצא את הבאר המקורי, דרך אגב, אמרנו שהיה סליק פה בכל בית, כששיפצו את הבאר ורצו לבנות פה מסביבה, אז מצאו סליק גם בתוך הבאר. כמעט אין מקום שלא משפצים ואין בו סליק. נלך לראות מקום אחד לשתי דקות, רק כדי לדבר על האנשים. את הסנדלר, נכון. מי שרוצה, יש פה שלט שמסביר איך חופרים באר. זה לא באר, זה רק מסביר. מי שמבין שיהיה בריא שיבנה באר, אני איש טכני ולא הבנתי. ויטרובוס יכול להסביר, זה נכון. אני לא הבנתי כלום. של יהושע הוכמן, הסנדלר האורתופד של כפר סבא. וואו, לא כל הרגיל, לא משנה, נתחיל. הסנדלר הזה הכיר את הרגליים של כל העיר, והוא היה בן אדם לבבי, וכולם הכירו אותו, וכולם אהבו אותו. איזה שנים? אני לא זוכר, עד לא מזמן, עד שנות ה... לא, חשוב מאיזה שנה? לא, זה לא חשוב, אני אגיד לך למה, מה אני רוצה להגיד, יש לי פה רעיון דווקא מעניין. והאיש הזה, הקהילה הכירה אותו, זה לא בית היסטורי, אבל האיש הזה היה חלק מהקהילה, והנציחו פה עוד אנשים שהקהילה הכירה אותם. זנב מאחור, זה לא בסדר. כן, אני תכף אגיע לרעיון, אני אסביר מחדש. טוב. פה זה בית הסנדלר יהושע הוכמן, הוא היה אחד מבני התווך של הקהילה, הוא הכיר את כל הרגליים של אנשי כפר סבא, הוא היה איש לבבי, כולם הכירו אותו. הבניין הזה הוא פחות קשור להיסטוריה, יותר קשור לאנשים. ובאמת פרנסי הקהילה תרחו להצניח פה את קורותיהם של אנשים שהם העריכו אותם ותרמו ונגעו בליבם של אנשי הקהילה, יש פה לוחות הנצחה. ורציתי להעלות פה רעיון שאנחנו הולכים בעקבות ההיסטוריה של כפר סבא. אבל ההיסטוריה של כפר סבא זה לא ההיסטוריה של העיר, זה לא ההיסטוריה של המבנים ולא של האדמה הזאת. ההיסטוריה זה האנשים. וההיסטוריה הזאת היא רצופה באנשים של חסד ואנשים של נתינה ואנשים של ציונות. ואם אנחנו לוקחים משהו מהסיור, אני חושב שזה הדבר הזה, שבחסד קטן אפשר לשנות את העולם. ובגלל זה רציתי לבוא לפה. זהו, תודה רבה. בהתחלה רציתי לסיים פה, אבל זה פשוט לא הסתדר עם החניות. אז זה לסיום, תזכרו. אנחנו נמשיך ללכת לאורך ויצמן לבית נורשטיין. אתם זוכרים, נורשטיין? למה זה... פספסתי את ההתחלה. כן, זה היה הסנדלר של... למה רצית זה? למה זה... כי זה איש שנגע בנפש של הקהילה, והכירה, ורציתי להגיד שלפעמים חסד קטן עושה דרך ארוכה, ואולי כדאי לקחת את הרעיון הזה איתנו. נגד הסיבור, לא. אני לא מפגע להם. שהיינו שם, עברת על מוזיאון פה, זה קשור? לא, המוזיאון הוא נמצא שם, איפה שהיינו. רגע, המוזיאון מתחזק פה הרבה אתרים בצורה באמת נהדרת. אם אתם רואים השלטים, ללא רבב, לא סרוטים, לא דימויים. זה בית הבאר, זה אחד מהאתרים שהמוזיאון פותח עם הדרכות לקהל. כן, לא תיאמתי איתם כי... מה שם הפצוע ש... פצוע ברוך חדר. מצד השני יש, נדמה לי, תמונות של משפחה. את התמונות של המשפחה?
זה עשבים. כן, בטח, זה... לא עליהם, לא עליהם, בלב. איזה בריא זה? זה הכי טוב. איזה טרי, אני לא כפה מראה את זה. אבל החלונית הזו זה משהו טרי. מסתבר היום שזה אוכל... שים לב, זה מכוון לקהל. אוקיי, בסדר. תשים לב איפה הקהל וקהיל. כן, תודה רבה. מדבר וזה לא בזווית, אז לא שומעים. תודה, אני לא ידעתי, תודה. תודה לטובה על ההצעה. דיברנו על נורשטיין, למי שזוכר, דיברנו הרבה, מי שלא זוכר, אחרי פרעות תרפה שהיישוב הוחרב בפעם השלישית, הוא היה נחשון, החלוץ לפני המחנה שחזר, הוא חי פה בתנאים לא תנאים, הם אכלו פה הסבים, הם שתו חלב מהפרה, ובמו ידיו הוא וילדיו בנו פה את הבית הזה, ואחריו באו מתיישבים חדשים וחזרו לכפר סבא אחרי הפרעות, ובאמת, אתם רואים את העיר. מאז העיר משגשגת וגדולה, דרך אגב, גם היום, כמו במקום המדינה, היא בערך, לא יתפס אותי על המילימטר, בערך אחוז מתושבי המדינה. גרים פה בערך 110 אלף איש, ואנחנו כמעט 10 מיליון. איפה הוא לקח את המים? הוא היה כאן לבד? הבן שלו היה הולך פעם בשבוע לירקון, מביא מכלי מים, והם היו חיים מזה כל השבוע. זה באמת, זה קשה, זה קשה. אז הוא הולך פעמיים בשבוע. אוקיי, התחנה הבאה שלנו היא בית הקברות הצבאי, שבעצם הוא הוקם מסביב לחלקת מגורשי יפו ואחוזת בית. אנחנו נתקדם, נעבור לצד השני של הכביש ונלך לבית הקברות. שם הכהנים ימשיכו ישר עד סוף בית הקברות ואנחנו נעבור בפנים. אז פה זה 1921 אמרת? הוא בנה את זה, הוא בא ל-1922, לקח לו איזה שנה לבנות את זה. מה כתובת? אתה רוצה להגיד לאנשים, איך הולכים? אני לא זוכר, זה לא רחוב ויצמן, אנחנו תמיד הולכים לרחוב ויצמן, אבל על הצד השני של ויצמן, כאשר נראה ויצמן, אני אגיד. אני לא זוכר את הכתובות, אני מצטער. זה מוכר לי. הבתים האלה, כשיצאו מהמעברות, אז העולים החדשים... איזה שנה את זוכרת? שנות ה-50. אני סוגר חייר את השנה. 50-60. מה שמך? שומעים אותי? לא. סגרתי לך, תחדר. זה נגמר בטריה? לא, סתם לא, זה לא סוף. צביה מוסיפה לי שהבתים פה זה בתים של עולים חדשים, של מעברות, ששנות ה-50 וה-60 הם... של יוצאי המעברות. יוצאי המעברות כמובן... המעברות היו מתים. שהתיישבו פה, ברור. מה? שמעו, יש פה כזה מה פינוי בינוי, את יכולה לראות על הרבה מהבניינים שהבית הזה היה שייך למייסד הזה והמייסד הזה. לעשים חלק חלק. אוקיי. מי שזוכר שדיברנו בהתחלה, כולם פה? מגורשי יפו ואחוזת בית הגיעו לפה. דיזנגוף שהיה אז יושב ראש הוועד של אחוזת בית, שומעים אותי גם מאחור? כן. טוב, דיזנגוף שהיה יושב ראש הוועד של אחוזת בית התרוצץ בכל רחבי ישראל, הגיע עד לסוריה כדי להכיל אותם, היה פה רעב גדול, בסך הכל 1,200 תושבים על 12 בתים, על נחלות קטנות. בגלל האילוצים של המלחמה שהיה פה קו, הפסיקו לקבור בבית קבורות שנמצא 2 קילומטר שם, וקברו פה שזה ממש קרוב לרחוב הרצל. ובגלל צוק העיתים קברו את האנשים בקבר אחים. לימים הרבנות שמה פה לוחות שיש, כי לא ידעו מי קבור איפה. קבורים פה 248 מהמגורשים שנספו בטיפוס וברעב. אחרי קום המדינה ייסדו פה את בית הקברות הצבאי, ויש מעברו את גן הזיכרון, שמי שרוצה שיבוא אחר כך ויטייל גן מאוד יפה. אנחנו לא ניכנס כי אין לי זמן. אז בוא, מה אני עושה עם זה? שנייה. הדבק ירד, רגע, רק שנייה ברשותכם. 240. אני חושב שאני מזיע הרבה, אז זה נופל. לא משנה. גם יכול להיות. יש פה קטע מאוד יפה שאני כן רוצה לקרוא. מאיר דיזנגוף מגיע לפה מוצאי שבת את ברכת לבנה. דיזנגוף מספר בקווים אימפרסיוניסטיים מעטים וחותכים על פגישתו עם גולי תל אביב במחנה כפר סבא. השמש שוקעת בירקתי אופק הדמדם ופלג סער
עומד ומחויר בלב שמיים זקים ותאורים, ומרחוק נשקפה לי כפר סבא. גגות אדומים ואוהלים בנצי אקליפטוס. מרעידי לי מרחוק לכפר כבשעת שלום ועבודה. שתיקה גמורה מסביב. ומה שם? אצל חורשת האקליפטוסים, קהל גברים, זקנים עם נערים יחד, עומדים ומתנועים לאור ירח, קידוש לבנה בכפר סבא. ודמעות הגדירו את עיניי למראה הרוקדים כנגד הלבנה, והנה כולם נחפזו נבהלו למראה העגלה הבאה עם קצין וג'נדרם. אך כשעמדתי וקראתי עליהם שלום עליכם, הנה פניי ששון ושמחה על סביבי, ורבים מן הנאספים נתנו קול, גרו בבחייה. כל הלילה סבדתי נדודים, ולבוקר אוי כמה עמל ותילה ראו עיניי, ולמחרת הבוקר בבקרי תחי במעונותיהם, אין בית ואין אוהל אשר אין שם חולה בטיפוס הבטן, דלות מנובלת ורעב דוחק. ומכל עבר עיניים בדמעת צופיות אליך בשאלה נעלמה. ומתי, מתי יבוא הקץ? ומה הוא אמר להם? אני אספר להם כי גלות חדשה נחולה להם, לנוע עד חדרה. ובנפש נרגשה ונחמרה נפרדתי מעל החי גולי תל אביב אשר בכפר סבא. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, הגע לביבי. אולם איך השיח את אשר הגע לביבי באותה שעה? זה דיזינגוף, לא אני. איפה השכונה שלהם? שמה, בחורשת פסקל. אני לא זוכר את הרחוב. זה ממש, הכל פה קרוב. הכהנים, תודה רבה. הכהנים המשיכו ברחוב ויצמן עד החלק המערבי של בית הקברות. אנחנו רק נראה את קברי האחים של המגורשים, והצלחתי להעיף את זה עוד פעם. אנחנו נראה את קברי האחים של מגורשי תל אביב. יותר מדי קבלש. אלקטרוניקה דבר מסובך. באמת גורשו הלאה? כן, כן, גורשו אותם לחדרה, ואחר כך, אחרי שהבריטים באו, הם כולם חזרו, הבריטים היו מאוד ציוניים בהתחלה, לצחת בלפור וזה, ובאמת עזרו ליהודים. ציון, זה לא... ציון, בדיוק. יש משהו. מה? הטורקים חששו, ובצדק, שהם יעזרו לבריטים. גם בכפר סבא הם יעזרו. כן. הטורקים, אנחנו לא אהבנו אותם והם לא אותנו, כמו שהרבה יודעים. תודה. אז הכהנים בבקשה להמשיך ישר עד סוף בית הקברות, ואנחנו ניכנס, ובבקשה לכבד את המקום, זה בית קברות צבאי. הם קיבלו על זה על הראש, הם נכנסו למנהרה ברור. ירון? כן. היה איזה סיפור שהבריטים, שהם נסו והם חזרו והבריטים זיהו, חשבו שהם עותמנים וירו עליהם. ראיתי סיפור כזה, ראיתי סיפור כזה בוויקיפדיה, לא מצאתי אימות בשום מקום, אז לא כתבתי, אז לא דיברתי על זה. לא חושב, זה היה מלחמה. הנה, יש חלק, כן. זה לא מתחת למצב, עוד בלפן, נכון? כל האזור הזה, זה... כן, כן, זה פשוט קבר, המצב מאוד מאוד קשה. קראנו, דיזנגוף הסביר. לפתח תקווה לא גירשו, רק לפה? פתח תקווה גירשו וחזרו כמה פעמים, תלוי במצב רוח של הטורקים ואיפה שהיו הבריטים, הרי הבריטים כבשו את פתח תקווה, אחר כך הטורקים חזרו. לא, אני אומר, במקום לגור פה, במה שאתה אומר שהיה איזה צריף או משהו, הציפו את כל המושבות, היו... אז יפלו להעביר לפתח תקווה. היו גם בפתח תקווה, היו בחדרה. פתח תקווה קלטה כמה שיכולה, כל אחד, כל המושבות היו עמוסות, כולם. המצב היה קשה בכל הארץ.
בסדר, בואו נתקדם בבקשה, ניפגש עם הכהנים. התחנה הבאה שלנו היא אנדרטת קלקיליה, אנחנו... סליחה? זה על ויצמן? אני חושב שיש מקום ליטול ידיים ביציאה. אנחנו ממשיכים על ויצמן פה, בצד הזה של הרחוב. עד לאנדרטת פעולת שומרון, קלקיליה. כמובן שיש פה נופלי ישראל בני כפר סבא ויש פה הרבה מדי, אבל כדי שאני לא אבכה אנחנו לא ניכנס לזה, אני לא רוצה. יש שם אנדרטה לנופלי כפר סבא במערכות ישראל, ויש תמונה שהקימו אותה אחרי מלחמת הקוממיות בשנות ה-50, כתבו שזה לנופלי כפר סבא במלחמת הקוממיות, היו פעמים פעם. עכשיו לאנדרטה קלקיליה? כן, אנדרטה קלקיליה, אנחנו הולכים ישר ברחוב ויצמן. פינת מה? כי יש מישהו שצריך להגיד. אני לא זוכר פינת מה, הולכים ישר ברחוב ויצמן. פינת אלקלעי, פינת אלקלעי. הנה, מי שאומר פינת אלקלעי. ויש חיילים? אפשר לשמוע כלום? קלקיליה היא הנמסיס של כפר סבא, זה יישוב ערבי גדול ועוין לאורך כל השנים. לאחר קום המדינה הגבול עבר פה ממש קרוב, אנחנו נגיע לאיפה שעבר הגבול. יצאו הרבה פעולות טרור יצאו מקלקיליה, ובאותו זמן יצאו הרבה פעולות טרור באופן כללי מכל שטחי מצרים, ירדן, סוריה, מכל מקום. וישראל החליטה על זה. לא משנה, לא משנה, תבוא. אתם יודעים מה? נדבר על קלקיליה בבר כפר סבא. בואו נלך לכפר סבא ונדבר שם על פעולת קלקיליה. אוקיי, איך אנחנו הולכים? אנחנו חוזרים ברחוב, חוצים את הכביש, מתקדמים טיפה בצד השני ונכנסים לפארק כפר סבא. פארק מאוד יפה, חלק מהתכנון העירוני של גנים ויישוב. אנחנו נמצא שם מקום לאוכל בוקר, אני יודע, אני גם רעב. מקום, אנחנו נקדם עד איפה שהשירותים ואנחנו נעצור שם. אתם יכולים להסתכל בינתיים על האנדרטה, זו אנדרטה פשוטה, צנועה. קלקיליה זה שם, דרך אגב, מי שלא יודע, 4.5 מטר. מאיפה הקבוצה מגיעה? מכל הארץ. מוזמן להצטרף. ארץ, עקב הצלחת שביל ישראל שהוא שביל, הסיכום הכתום, אתה רואה שם על השאר ויש פה, הנה גם על העמוד. זה לא שביל הראשונים? לא, שביל הראשונים.
הכתום הזה זה סימון מקובל בארץ לשבילים אזוריים, בעקבות הצלחת שביל ישראל, שבאמת באים תיירים מכל העולם ועושים אותו, וגם אנחנו עושים אותו, הוא שביל מדהים, הוא עובר בין מגוון נופים שיש לארץ ישראל, מהחרמון המושלג ועד המדבר, דרך הים, אתרים מדהימים, היסטוריים, מראשית האנושות ועד ההתיישבות המודרנית. אז אנשים סרטטו הרבה שבילים אזוריים. שביל השרון, שביל יפהפה, זה שייך לשביל השרון, אבל כל השבילים האזוריים כמעט הם כתומים, אלא אם מישהו עשה לעצמו איזה משהו ייחודי. אנחנו ממשיכים עכשיו לאורך שביל השרון, אם אתם הולכים לאיבוד, אתם יכולים לנווט, יש פה סימון מאוד ברור, עד למשק האוצר, עד לתחנה האחרונה שלנו. שביל השרון, מאיפה מתחיל? שביל השרון מתחיל בנחל אלכסנדר ומסתיים בירקון. אפשר לעשות אותו בחלקים, לא חייבים ישר, זה 50 קילומטר, זה ריצה ארוכה. אנחנו ממשיכים, רק כמה מנהלות. לא, אמרת 50 קילומטר. שביל השרון, אנחנו ממשיכים עד לפרדס גן החיים. עד הסוף. רק שתדעו שלא תלכו לאיבוד. היום. עכשיו, כן, עכשיו. כמה מילים על קלקיליה. מאז קום המדינה, מדינות ערב לא קיבלו את עצם קיומה של מדינת ישראל, ואני לא יודע אם בכלל הם קיבלו אותה עכשיו. היו פעולות טרור אינסופיות, והדרך שבחרו קברניטי המדינה, שלדעתי דרך נכונה, זה לענות בפעולות תגמול. עשו לך, תעשה להם בחזרה, עד שהם יתיישו מהדבר הזה. כמו שאמר ז'בוטינסקי, חומת הברזל. אנחנו לא נזוז, תעשו לנו, נעשה לכם בחזרה. מקלקיליה יצאו המון המון פעולות טרור, אחרי שנרצחו שני אנשים באיזה פרדס פה ליד נווה ימין, לא נווה ימין, נווה הדסה, החליטו להוציא את המאה ואחד ב-11 לאוקטובר למשטרת קלקיליה, שהייתה סמל שלטון של הממלכה הירדנית, ולפוצץ את משטרת הטיגרט של קלקיליה. הפעולה הזאת, לפי תורת לחימה של צה"ל, כמו שנראה גם במבצע המדינה של אלכסנדרוני, יש פעולה, ומצד שני כוח חוסם שמונע מהתגבורות להגיע ולשבש את הפעולה שרוצים לעשות. פה זה פיצוץ, ההיערכות לפיצוץ, היה צריך לפנות אנשים, היה צריך לשים חומרי נפץ ולפוצץ, והמערב אמור להקות בכוחות שבאים לתגבור ולא לאפשר להם לעשות את זה. אז השלב הראשון באמת הצליח נהדר, יצאו לקלקיליה לקראת ערב, תפסו את המצודה, פינו שם, יש שם אפילו תמונה שמפנים את בעלי החיים, היה שם עוד סוסים, פינו את הסוסים, פינו את האנשים, מלכדו את המצודה, שיתחו אותה לגמרי. המערב הוא נעשה באזון, יש את הכביש שהולך לפונדוק, שמו מערב במקום טוב באזון, היה מתוכנן בדיוק לפי הטול. המערב אפילו הצליח, הוא אפילו פגע בכוחות הראשונים הירדנים שהגיעו, והייתה פה אבל בעיה. הירדנים כבר הכירו את תורת הלחימה שלהם, זה כבר 56, כבר עשינו להם את זה הרבה פעמים. וברגע שהם יתרו איפה המערב, כל הצבא הירדני התנפל עליו. ופה נערך קרב כל הלילה, הזיקו כוחות, לא יכולו לדבר כזה. ניסו להוציא כוחות ברגל שירוצו לאזון, ובסוף עצרו אותם ושלחו נגמשים. הנגמשים עסקו שם בקרב חילוץ מאוד מאוד קשה כל הלילה, חלקם נפגעו, חלקם התהפכו בדרך חזרה. נהרגו בפעולה הזאת, בעיקר בפעולות החילוץ, נהרגו 18 בחורים צעירים. אבל הם ביצעו את הפעולה, הם פיצצו את המצודה והם גבו מחיר כבד מהירדנים. אחר כך נערכו עוד שתי פעולות תגמול בקלקיליה בשנות ה-60, כן. 56. זה 56. דרך אגב, בפעולה הזאת הסתבכנו עם הבריטים. לבריטים היה חוזה הגנה עם הירדנים. וחיל האוויר נכנס לירדן ותראה שם עם מטוסים סילוניים בזמנו. וחוזה ההגנה של הבריטים טובה מהם להגיב כאשר ישראל פולשת עם מטוסים סילוניים, והם לא הגיבו. חודש אחר כך אנשים הבינו גם למה, כשהבריטים נהיו החברים הכי טובים שלנו במבצע סיני, ורקמנו איזה מזימה עם הבריטים, שאנחנו ניכנס לסיני והם והצרפתים השתלטו על תעלת סואץ כדי לשמור על השלום ולחצוץ בין המצרים ואנו, והם יקבלו שליטה על תעלת סואץ. אז כן, אני לא זוכר, זה אורגנים כנראה, זה לא זוכר. משה, אתה פה? משה? אתה רוצה אולי? בכל זאת אני רוצה להגיד, משה יגיד, רצינו להגיד מילים לזכרו של אחד מנופלי המלחמה למען ארצנו, בן אדם שעמד, אחיו של משה, בן אדם שעמד בגופו והציל את מדינת ישראל ביום כיפור בחווה הסינית ובעוד קרבות, והכי טוב שאני אתן למשה להגיד כמה מילים לזכרו. איך אני, אפשר להוריד את זה? תוריד את הרמקול, המיקרופון.
אני היום תושב ראשון לציון. גדלנו לדור היחידים במשפחה ששרדו את השואה. ההורים שלי איתו את כל המשפחה באירופה, כולם נרצחו בשואה. הגיעו לפה והחליטו להקים בית חדש בארץ ישראל. אבא שלי היה לוחם בצבא האדום, שוטף בקרב סטלינגרד, הלך ברגל לברלין, לפני קיבוץ ברלין. אמא הייתה 6 שנים בשואה, עברה את הסלקציה לדוקטור מנגלה באושוויץ, עברה את ההפצצה הגדולה בדרזדן, הגיעה לארץ באונייה האחרונה שנכנסה לשערי ארץ ישראל, החייל העברי, הייתה לוחמת בגדוד התשיעי של הפלמ"ח, השתתפה בכיבוש באר שבע, קרבות ביר הסלוג', בקיצור משפחה לוחמת. וכל אחד מהילדים נקרא על שם הסבים שנספו בשואה, אני על שם סבא משה שנספל על ידי איינזאס גופן, קוואפן אס אס בגבורות אוקראינה, אחי דוד הבכור, על שם הסבא שנספה באושוויץ, ואח שלי החליט להתגייס לצבא, הוא החליט להגיע לחיל השריון, הוא היה טען קשר בסיני, חטיבה 14, זו החטיבה היחידה שהחזיקה את קו התעלה ביום שבת, יום כיפור, והם היו בגזרה המרכזית, וכל הזמן אח שלי וגם אני תמיד זוכרים את המשפחה שהשתתפה באירופה, וחשוב, חשוב לשמור על המדינה הזאת, והאח הצליח לשרוד 3 טנקים שנשרפו והמשיך להילחם הלאה. השתתף בקרב הגדול ב-14 לחודש, הצבא שלנו שעבר את השריון המצרי, ולמחרת החליטו המטה הכללי לצאת מבצע מטורף, לנסות לכבוש חלקים מיבשת אפריקה, והמשימה הוטלה על האוגדה של אחי, האוגדה 143, אוגדת אריק שרון, והחטיבה של אחי הייתה חוד החנית של המבצע, חטיבה 14, ובקרב שהתחולל בצומת תרפול לקסיקון בחווה הסינית הוא נהרג, היה נהדר 9 חודשים, ואני מספר פה סיפור אישי, אני אומר, שהאדם נהרג למען המדינה, אף אחד לא יודע עד שהוא לא חווה את החוויה הזאת אישית. זה מוות שונה לגמרי, כל מי שמגיע למשפחת השכולות זה מוות שונה לגמרי מכל מוות אחר, גם ההורים שלי שנפטרו, זה מוות שונה. אדם נהרג למען אחרים, למען המדינה, זה מוות שונה. ואני גדלתי בחיפה אדומה, איך אומרים, הכי הכי אדום שיכול להיות, אבל הוא כנראה למעלה מישהו שרצה, נתן לי סימנים. ואחי נפל בקו בתשרי, יש לי 4 ילדים, בת הזקונים שנולדה בקו בתשרי. עכשיו אמא שלי, לוחמת הפלמ"ח, הגיעה לאריכות חיים, נפטרה לפני 4 חודשים, בראש חודש ניסן, כ"ט באדר ב', אח שלי נולד בכ"ט באדר ב', וגם אחותי נולדת בכ"ט באדר. ואני גדלתי, אבא שלי היה חבר מפלגה, מפא"י, חבר קופתיב, ואני, מאז שאחי נפל, החלטתי להקדיש את החיים שלי למען המדינה, לשמור על המדינה. אז כל החיים שלי אני מתנדב, נוסף לעבודה שלי, אני עובד בתוך אגב שלא נפגש בעבודה שלי, אני עובד בתור רנטגנאי בית חולים שמיר אסף הרופא. זו עבודה לנסות לעזור להציל אנשים, אבל זו עבודה. החלטתי להתנדב לאמן המדינה. מה? לא, אני רנטגנאי. אני רנטגנאי, כל מי שנוסע לא בזהירות, במקרה הטוב מגיע אליי, במקרה הגרוע מגיע לחבר קדישה. תבוא לעזור לצילום יפה. כן, כן. כל הקרשי גב, כל התאונות, החלטתי להקדיש את החיים שלי למען המדינה, ולכן אני מתנדב. בעבר הייתי מתנדב במשטרת ישראל, ברשות הטבע והגנים, בזכות ההתנדבות ברשות הטבע והגנים, זכיתי לאקדח. ואחרי שהבן שלי היה לוחם בצנחנים, וראיתי כמה החיילים, הלוחמים שלנו, שבוזים, בעיקר סופי שבוע, אני ב-11 שנים האחרונות החלטתי להקדיש את החיים שלי למען צה"ל. נוסף למשפחה, אני נשוי, +4, +1, כזה. וכל שישי אני נוסע למוצבים להביא כיבוד, ואכן, היום אני מגיע ל3 מוצבים, גדוד 75 של חטיבה 7, 2 מוצבים שלו, וגדוד 52 של השריון, היום אני מגיע לשריון, כי הייתי צריך להגיע שבוע שעבר לגדוד 75, אבל קרה אסון, לחטיבת המעברים, נהרגה למעלה הלוחמת נועה לזר, הלכתי לחזק את הפלוגה של נועה לזר שבוע שעבר, וגם הסתובבו פה 101, אז גם גדוד 101 קיבל כיבוד שבוע שעבר. היום אנחנו נוסעים לחזק את הלוחמים בקו עציון. בסוף החודש, ב-31 לחודש, כבוד הרמטכ"ל יעניק לי תעודת הוקרה על העשייה שלי למען צה"ל. תודה רבה.
בטח, בטח, בוא, בוא, בבקשה. רגע, רק לפני שאתה אומר, אני כמובן, שמואל, אני אאפשר. אני רוצה להגיד שבאמת הפרויקט של משה הוא מרשים, ולפעמים אני מגיע איתו לכל מיני בסיסים, וחיילים אומרים, אתה הראשון שהגעת לפה מזה שנים, אני אומר להם, הוא זה עבד למען החייל, משה זה עבד למען החייל. ובאמת אני רואה את החיילים שמחים ומאושרים, ומי שירצה לעזור, שיתפוס את משה בפרטיות ויעזור ככל שידבנו ליבו. בבקשה, שמואל. עד לפני 35 שנה אני גר בכוכב יאיר. עד לפני 35 שנים האנדרטה הזאת שהיינו עכשיו היא הייתה ליד קבר בנימין. מפגש של 70, כביש 55 עם המשך של ויצמן. היה לוח, מי שמכיר ברמת הגולן, שטחי אש, זה היה לוח פח כזה וגודל כזה, והיה כתוב שם את מה שכתוב פה, את שמות הנופלים. כן, זה היה כל הגודל, משהו כזה. והעבירו אותה, כשהרחיבו את הכבישים פה, לכיוון קלקיליה, אז העבירו את האנדרטה לפה ועשו אותה באמת משהו יותר יפה. כן. דרך אגב, הכביש הזה, שבין קבר בנימין לבית קברות, איפה שהחלנו, לפני 31, לפני 35-40 שנה, זה היה דרך הפטרולים. שהיה מול קלקיליה, זה היה דרך הפטרולים, הכביש הזה. כן, בהחלט. זה היה כביש ברוחב של מטר וחצי, שתי מכוניות לא יכלו לנסוע. היה כביש, מה זה משובש, מלא מאמורות. היית נוסע שם כמה פעמים, היית הורס את המסרק. כן, כן. משהו, משהו. הכביש היה גם מאוד מפותל, זה היה פשוט כביש פטרולים. הדבר הכי קרוב, האחרון, בין הכביש הפטרולים לבין הקלקיליה, היה פסי רכבת, פסי רכבת הובילו, שפורקה לפני כמה שנים, היה שם כמה פעולות ודיון שהם פוצצו את זה, בסוף החליטו לבטל את הקו הזה. מלוד לכיוון צפון, חיפה. היה שם קו רכבת. כן, נכון, נכון. משה. אז אין מחסום לקו. עדיין יהיה. יש את החומה הסינית, לא מחסום, יש שם חומה גובה 3 מטר. לא הבנתי למה לא עד חשבו על הרעיון הזה של... החומה הזאת עולה המון עתק. מה? ליד בית קברות זה נמצא? מה? אנחנו נראה אותה, אנחנו נראה אותה. זה החומה של קלקיליה, בכביש 6 רואים אותה. מסתכלת ימינה, את רואה חומה... לא, אבל אנחנו מוכנים ליד הבית קברות, לא רואים אותה. הלכנו מהר. כן, סליחה, את רצית להוסיף משהו. פה הייתה מעברה של חכמים. בואי תגידי, בבקשה. שכולם ישמעו. יש פה איזה חייבה או משהו? טוב, באזור, אפשר לספר לכם, הייתה מעברה של חכמים, גאולים כעולה. ואחד הילדים, אני גרתי פה באזור, ואחד התלמידים, החברים שלי מהכיתה, רב עם אבא שלו, והוא החליט שהוא הולך, חצה את הגבול לקלקיליה, וחזר אחרי כמה ימים דרך שער מנדלבאום בירושלים. תודה רבה. רצנו והגיע הזמן לנוח. אנחנו נתקדם, סליחה, אנחנו נתקדם בפארק, זה פארק נהדר, יש פה בוסטנים, יש פה מצגות אומנותיות, הוא שלב, הוא יפה. אנחנו נתקדם ליד השירותים, נעשה שם הפסקה 25 דקות, נוכל לאכול. אנחנו הורדנו את אורנו, בסיורים המקדימים טיפלנו בנושא. אנחנו, כן, אנחנו הפושעים. לכל האזור הזה, שמורת טבע בלתי מופרד שאסור לבנות בה. מתחתנו נמצא המוביל הארצי,
וכמו שאתם רואים, יש פה פארק יפה שיש איסור מוחלט לבנות בו, והפארק הזה נמשך עד הכנרת. יש פה, אפשר ללכת פה ממש בשדות. אתם רואים שדות מצד ימין, שדות מצד שמאל, ובאמצע פריחה אביבית מדהימה. אביבית? אביבית, למה? באביב אני מטייל. זה שרון, שרון מטיילים באביב. המוביל הארצי, כמו שאתם יודעים, העביר מים במדינת ישראל הצעירה מהכנרת עד לצפון הנגב, וגם היום הוא מעביר מים בגלל שיהיה לנו כל כך הרבה שנים ברוכות וחוששים שהכנרת עליהם מעל סכר דגניה ויצטרכו לפתוח אותו, וזה באמת חבל. אז מזרימים מים גם עכשיו, המשאבות עובדות בקצב מהיר. המוביל החשמל גם כן נמצא מעל המוביל... כן, כן, זה רצועת תשתיות שאפשר לשים בה הכל ואסור לבנות בה. כל מה שאפשר מעבירים פה, כן, כן. יש גם מוביל הפוך, זה לא פה, זה מנחל... כן, כן, לא משנה. המוביל הארצי יורד מגדולתו בגלל מתקני התפלה, 85% מהמים הכלים כבר מתקני התפלה, אבל עדיין זה רצועת תשתיות אסטרטגית, ולא יבנו פה, וזכינו בזכות מדינת ישראל של שנות ה-50 בשמורת טבע נהדרת. נמשיך להתקדם לתל כפר סבא ונגיד שם כמה מילים. רגע, זה פשוט שלמה של... מול בלילה, וכנראה לכבודנו, והשחזור הזה של הפסיפס היפהפה הזה מאזור בית שאן, ממנזר מרי קירי נקי. הפסיפס הזה הוא פסיפס משוחזר מבית שאן, מתל הצטבע. עשו אותו לפני 3 חודשים והוא השתמר הרבה יותר טוב מהמקורי, כמו שאתם רואים. מה? סליחה? לפני חודש. ולפני חודש היינו פה, וגם אז הוא השתמר ממש בצורה נהדרת. כן, היינו שם. רפליקה, בהחלט, בהחלט. טעות סופר, רפליקה. הדבר הזה הוא בעיקר בשביל הפעילויות המקומיות של המוזיאון, זה לא מה שמצאו פה, ואנחנו נלך טיפה בפנים. כי אנחנו לא בסיור בבית שאן, ונראה... זה במיוחד? מה? פתחו לנו זה במיוחד? לא, במקרה. במקרה. הרווחנו. אתה אחת השאלה, נכון, אמרת שאתה... אמרתי שאני לא יכול לתאם. אתה לא הכי תשק, נכון. כן. בואו ניכנס לפני שסגרו אותנו, נהנה מהספק. זה לוחות השנה, זה חודשי השנה. זה משוחזר מפסיפה של... כן. משוחזר מאיזה פסיפס? מפסיפס במנזר מרי קירי בבית שאן. היינו שם. היינו שם, כן, כן, זה יש פעילויות לילדים ולנוער שעושים פה, אז כן. מי שרוצה להצטלם עם זה, שיצטלם, אבל בואו נראה את הממצאים האמיתיים. נכון? זה ייחודיות מאוד. סליחה? בוטות ליין? ליין, בהחלט. דורכים פה על הענבים. בוא נראה. הענבים זורמים לפה ומפה אוספים את התירוש. כן, אז לא, תעמדו שם, זה בסדר. לדעתי, למיטב הבנתי, זה גתות ביזנטיות אותנטיות. חמישית, שישית. כן, כן, היה פה אזור תעשייה מאוד שופע, כמו שאמרנו. מה נמצאים? מה נמצאים, כמו שדיברנו? מה גילו בתל כפר סבא? טבע, כן. יסדו את טבע פה על חורבות הגטות הביזנטים. מה מצאו פה בחפירות הארכיאולוגיות? קודם כל אמרנו שהחפירה הארכיאולוגית פה לא הייתה נרחבת, ואמרנו שאנחנו חושבים ויודעים פלביוס שכפר סבא בעצם נוסדה בתקופה החשמונאית, אבל בעצם מצאו פה רק שרידים מרודיאנים. עכשיו, לפי פלביוס אנחנו מסיקים שכבר בתקופה החשמונאית העיר הייתה קיימת, וגם לא היו פה חפירות נרחבות. אז אפשר להניח במידה של זהירות ש...
שבאמת העיר הייתה קיימת מהתקופה החשמונאית. אז יש פה ממצאים בחפירה מהתקופה של בית שני, ובתקופה הביזנטית, והתקופה... יהודים, הרי דיברנו על הגמרות שכתבו פה. כפר סבא הרי ראינו את כתובת רחוב, היא מוזכרת שם. ממש לא הייתי, מה פתאום הביאו את הפסיפס, דווקא הפסיפס הזה, כאילו... אני לא יודע, זה כנראה פסיפס יפה בשביל להדריך את הילדים, זה לא קשור למקום. זה פסיפס של בית שם. אבל זה אותנטי, זה מהמקום. כן, מי קורא לי? לא מצאו ברוכים הבאים לכפר סבא, אבל מצאו שרידים הרודיאנים, אז זה מתאים. זה התל ה... רגע, בוא נגיד איזה שכבות מצאו פה. אז אמרנו, יש פה שכבות מבית שני, יש פה מתקופה הביזנטית, תקופה ערבית מוקדמת, תקופה צלבנית, תקופה ערבית מאוחרת, ועד התקופה העות'מאנית והבריטית. יש פה שלוש אתרים ארכיאולוגיים שקשורים לעיר כפר סבא. זה תל כפר סבא, האתר המקורי, שאחר כך העיר הערבית זזה שם טיפה דרומה. יש את חורבת סביה, שנמצאת ממש בתוך העיר, חפרו בה מעט ומצאו בה באמת משהו ייחודי מתקופה הביזנטית, בריכות דגים, כנראה גידלו דגי מאכל, זה נמצא מאוד מאוד נדיר שכמעט לא קיים בשום מקום. סליחה? כיסו, בנו עליה בניינים, אין שם כלום. אבל חפרו שם, לא לעומק, אבל חפרו. זה כנראה היה מין יישוב בת של כפר סבא, בגלל זה קראו לה סביה, להקטין אותה. כנראה, מהשם אתה יכול להבין את זה, אין לנו תיעוד ממש מהתקופה. עוד אתר ארכיאולוגי שהיה מקושר לתל כפר סבא זה נבי ימין, איפה שהתפללנו בבוקר, מי שזכה והגיע. זה אתר יש שם, האתר עצמו הוא מהתקופה הממלוקית, יש שם כתובת הקדשה לאחד השליטים הממלוקים שבעצם ייסד את החאן לטובת עוברי הדרך. יש שם למטה שרידים ביזנטיים שגם שם מצאו בריכות דגים, שזה ממצא נדיר ופנטסטי. ממצאים רומיים שמצאו שם גם בית מרחץ, בעיקרון זה הייתה תחנת דרכים, חן, פשוט חן. סליחה, זה מקורי הדבר או שמשחזר? עד כמה שאני מבין זה מקורי, אבל עם שחזור קל. זאת אומרת, זה גיטות שהיו קיימות? כן, גיטות ביזנטיות, תעשיות לחלוטין. מצאו פה עדויות לתעשיית זכוכית, עדויות לתעשיית מתכת, קרמיקה. כפר סבא הייתה עיר תעשייתית מאז ומעולם, גם היום. גם אמיר תעשייתית, יש פה הרבה דברים משוחזרים, למיטב הבנתי, הבאר שם היא באר מקורית, אבל האנטיליה משוחזרת, ויש שם עוד איזה משהו, כמה עמודים בלתי ברורים, שלא יודע, אולי זה בית מרחץ, לא יודעים. הבית בית לדעתי משוחזרת כמה שאני מבין, זה בשביל הילדים. אז זה היה ממצא ארכיאולוגי, זה עיר עתיקה שהיא מיושבת ברציפות, ובעצם מהתקופה החשמונאית. תרגישו חופשי להסתכל וניפגש עוד כמה דקות ביציאה. אבל נגיד את הזמן מתקופה ביזנטית? כן. כן. היו כאן תעשיות אורות? לא. תראי, יכול להיות שהיו. כן, בתור ילדה אני זוכרת שהיו רוחות מזרחיות. היה ריח נוראי של האורות. לא. אז היה, איפשהו היו, אני לא יודעת אם זה היה עתיק או לא. לא, אם זה היה שהיית ילדה, זה בטח לא. עדויות לתת אורות יש לנו ברון. פשוט משטחים שם עם מים, שכחתי איך קוראים למקום הזה. שדוע, הכתיבה בסלע היא מתאימה לאיבוד אורות. פה, אתה יודע, לא משתמרים. אז חציבות גם לא מצאו. חששתי אותך, אז מה אמרת פה? פה זה תל סבא המקורי? זה כפר סבא המקורית, מהתקופה החשמונאית ואילך. זה לא שחזור של ישו? לא, זה לדעתי המקורי, זה גטות ביזנטיות עד כמה שאני מבין. זה אמיתי והבאר אמיתית. השם שלו רשום שם על השלט. מה רשום שהיא אמיתית? לא, ישו דראי בנה פה את המתקנים. מי זה ישו דראי? ארכיאולוג. בסדר, נו, עזוב, המתקנים משוחזרים בשביל הילדים. קוראים לו ישו, החבר'ה, ישו. רגע, זה הממצא, זה מאיזה תקופה זה... עד כמה שאני מבין ביזנטי. יש פה את הגטות, יש שם את הבאר, הגטות מדהימות. כל השאר משוחזר פה. בהחלט משוחזר לילדים, אמצעי לימוד. הבאר אנטיליה זה... לא, הבאר כנראה מקורית, האנטיליה לא. מה שאמרנו שמכבים וכל זה, זה רק שתבין. אלכסנדרון? כן, ברור. סליחה? אלכסנדרון יש בקולה. כן, יש אנדרטה אלכסנדרוני בקולה, יש שם קרבות מאוד קשים. אלכסנדרוני, אנחנו נסביר את זה עוד מעט, הם בעצם הגנו על כל המרחב מחיפה ועד ראש העין. בטנטורה, נכון, הם נלחמו שם כדי לשחרר את טנטורה. היה את הסיפור עם טדי היפס, טדי משהו, שעשה דוקטורט. מילה שרון היא מילה אכדית שפירושה יער.
ואזור השרון היה מיואר כל הדורות, עד לתקופה הרומית שקצת בערו, לא עד הסוף, אבל בעת מלחמת העולם הראשונה, הטורקים, הרכבת שלהם זללה עץ בלי סוף, והם הולכים עץ לבנייה. הם פשוט ניקו בשיטתיות את כל אזור השרון, ובעצם את כל המדינה כמעט. הם הורידו את כל היערות במדינה. ופה, משום מה, נשאר עץ אלון בודד, זה כנראה עוד אחד שצמח ממנו. מהשנים? כמה הוא? אני מניח שהוא מאחר תקופת הטורקים, אז... מה? 100 שנים, משהו כזה. מה שאני חושב, אין לי עדות על זה, שהוא פשוט היה שתיל קטן ולא תרחו להוריד אותו, או שהוא צמח מבלוט. זה בגלל הדואר. והדואר גם מגן עליו, ברור, אז השייך. מה? אז רק שתדעו שעדיין נותרו כמה עצי אלון, ליד בית ליד יש שני עצי אלון, קוראים להם ענקים של בית ליד, עצי אלון עצומים. אז נותרו כמה, לא הרבה באזור השרון, אבל נותרו. למי שרוצה לדייק זה אלון התולה עם הפרי הארוך. אלון תבור, לא? תולה. לא, אני אכנס לזה, אני לא יודע. נלך לדבר את אלכסנדרוני, ושם באמת אפשר לשבת בצל, אני אסביר על מבצע המדינה. מה, סליחה? זה מבנה הקולנוע, אני לא זוכר את השם שלו, קולנוע... חן? קולנוע חן. חן שהוא סגור כבר המון שנים. הוא סגור הרבה שנים, אבל יש פה פעולות תרבות. עדיין פותחים אותו מדי פעם בסופי שבוע. יש פה מדי פעם. אוקיי. צערי לא, אנחנו בשכונה אחורה. כן, את יודעת, את רוצה לספר על קולנוע חן? איזה רחוב זה? שכונת קפלן. שכונת קפלן היא שכונה... במבצע המדינה שחררו פה את המקום, ואחר כך עם הסכמי שביתת הנשק קיבלנו עוד רצועה קטנה, ומיד בנו פה שכונה של עולים חדשים כדי לתפוס את הגבול, וכפר סבא הייתה שם, הייתה פה שכונה, ובאמצע היה את הסדרה הענקית הזאת. אחר כך בנו את יוספטל טיפה מאוחר יותר בשנות ה-60, אבל זאת הייתה השכונה קפלן הראשונה. קפלן? כן, קפלן... קפלן נתן את הכסף בטח, הוא היה שר האוצר. ספיר גר פה וגם קפלן נתן, כן, כולם תמכו. ספיר אז לא היה שר האוצר. נכון, נכון. ספיר גר פה ואני בטוח שהוא תרם לעיר לא מעט. ליד קינון הרים הוא גר, ספיר. כן, יש פה הנצחה שלו במוזיאון, הנצחה מאוד עדיפה. מה שנגיד על קפלן, שבאמת באו לפה עולים חדשים ומכרו להם בתים באמת בתת רמה, מחוז בתים סוכנותיים של שתי חדרים על 10 דונם, ויש עוד מאז התכתבויות של המשפטיזציה של הבתים שאין ניקוז ואין ביוב ואין חשמל. יש תוכנית עשור להוריד את קפלן ולבנות פה בתים מגדלים. יכול להיות, אבל זה צריך פינוי-בינוי, ולדעתי זה לא יקרה כי אנשים לא יסכימו, אלא אם ישלמו להם. אבל בכל מקרה, אנשים פה היה להם מאוד קשה, הם גרו מול קלקיליה, ספגו פה הפצצות בלי סוף. 1950 הקימו את שכונת קפלן. איזה עלייה זה? לא. קום המדינה. קום המדינה. עולים חדשים. כפר סבא היא עיר קולטת עלייה, קלטו פה עולים מכל מקום. באו עולים וקלטו פה. היא גדלה בצורה אקספוננטית. כפר סבא, דיברנו על זה שהיה פה איזה 12 בתים רק לפני 120 שנה, והיום יש פה 110 אלף איש. בואו נלך טיפה לשם, יש סטנדרטת אלכסנדרוני, שם הפסקה טיפה יותר ארוכה, אני יודע. הטיול ארוך והלכנו הרבה, אבל בוא נעצור קצת. רק התחלנו, המתיחים והמתיחים. כמו שהסתבלו מקלקיליה לבוא? כן, בטח, זה מאוד קרוב לקלקיליה. כשאנחנו נעלה על המשלט של גבעת האוצר, אנחנו נראה בדיוק את ה... מה המחאה? יריקה וחצי. יריקה. אתה יורק ואתה פוגע בקלקיליה. אנחנו נראה, אתה תראה בעיניים. סליחה, תלוי מי יורק. חצי קילומטר. זה שכונת קפלן? כן, שכונת קפלן. זה אנדרטה. ומה זה כאן? זה בית גלר. שזה מה זה? מה? מה זה? זה בית תרבות כזה.
גדול בדשא. ההגנה התחלקה למספר חטיבות, ההגנה בימי מלחמת הקוממיות. אחד החטיבות של ההגנה, קראו לה אלכסנדרוני, פעלה פה באזור השרון. אלכסנדרוני תפסו את כל המרחב מחיפה ועד ראש העין והוציאו לאזורים אחרים כמו מבצע בינון בירושלים וכיבוש כספלוג'ה ועוד הרבה מבצעים. פשוט תל השומר. יכול להיות, אני לא זוכר, אני מקבל מה שאתה אומר בשמחה ואהבה. אני רוצה להגיד שכל מה שאני אומר אין בו שום מילת ביקורת. היו פה אנשים אמיצים שנלחמו בלי נשק, בכוח אדם חסר, נלחמו נגד צבאות מצוידים היטב. אני מנסה רק להראות את ההיסטוריה כמו שאני מבין אותה, את תולדות מבצע המדינה והכל לכבודם. ואם זה נשמע שיש ביקורת, אז זה טעות, זה לא בא ממני, זה טעות במי ששמע. מבצע המדינה זה לפני או אחרי גמר המדינה? אנחנו תכף נגיד מתי זה קרה, מבצע המדינה. רק נגיד על האנדרטה כמה מילים. האנדרטה הוקמה על ידי רב סרן יזהר אילת, שהוא איש יוצא אלכסנדרוני. הוא הקים אותה לזכרם של חבריו שנפלו פה במבצע המדינה. מה יהיה איתו? תכף הוא יבוא. עכשיו הוא בלי הזמיון. אני אתן קצת ספוילרים על מה שקרה במבצע. יש את הפיצוץ הזה באמצע, שהפיצוץ הזה בעצם הוא מייצג את אחד המשוריינים שלנו שהתפוצץ על ידי תותח ערבי, וזה באמת היה משהו מאוד חריג באותה תקופה, אז כמעט לא היו תותחים בזירה, וזה זעזע מאוד את אנשי החטיבה. נהרגו שם כמה לוחמים, אז מעצב האנדרטה החליט לשים את זה פה, ולוחות הפלדה הם בעצם לוחות הפלדה של המשוריינים, שבעצם בקרב הזה השתתפו בצורה מאוד מאוד מסיבית המשוריינים. איך נראתה אז מדינת ישראל? מדינת ישראל קמה ב-14 למאי, יום שישי, בחופזה. לפני שתיכנס השבת, בן גוריון הכריז על המדינה. באותו שבוע, לפני זה, ב-9 למאי, אנחנו נמצאים על תל כפר סבא. פה היה נמצא הכפר הערבי כפר סבא. כפר סבא המושבה נמצא שם אזור הרצל, אזור החן, כבר עיר גדולה של 5,000 איש. ראיתם, זה לא הליכה גדולה, זה ממש מקום קרוב. ומפה יצאו כוחות של צבא ההגנה, של צבא ההצלה של קאוגג'י, צבא מתנדבים שהגיע מכל ארצות ערב, שתוגבר ביחידות סדירות שבעצם החליפו את המדים שלהם ובאו לעזור לו, והם פשטו על כפר סבא. עכשיו, כפר סבא אז כבר עיר חשובה, גרים בה 5,500 איש מתוך 600,000 שגרים במדינת ישראל, זה עיר תעשייתית, עובר בכביש ראשי, והם תקפו את כפר סבא, והם נכנסו לתוכה עם משוריינים, והגיעו לאחד מבארות המים הראשיות ופיצצו אותה. לא היה חסר הרבה שהם באמת גם יכבשו את כפר סבא, ואז הם יכולים להמשיך לרעננה, שקמה ב-1920 והייתה עיר קטנה, ולהרצליה, לתפוס את כביש 4, שהוא כביש אסטרטגי שמחבר את המדינה, לפצל את המדינה לשתיים, וקטסטרופה, בית שלישי. אי אפשר היה להשאיר את הדבר הזה. היו חייבים לטפל בנושא הזה. איך נראתה אז המדינה שלנו? זה המקום הכי צר. המקום הכי צר הוא בכפר יונה. פה זה פחות צר. המדינה שלנו אז, ערב קום המדינה, גבולות פתטיים, מי שלא מאמין... אנחנו החום ועוד הקרטוגרף עוד, הוא נתן לנו מעל ומעבר, יש מפות שאפילו פחות מזה, כי יש לך יישוב ומסביבו ערבים, אז איך אתה מסמן? קרטוגרף פה ממש שיפר אותנו. באמת, נס מניסים שהצלחנו לעמוד בפני פלישת ארצות ערב. כל אחד שיראה את זה איך שהוא רוצה. אלכסנדרוני, אז באותה תקופה הנשק היה מאוד בצמצום, הבריטים בדיוק יצאו מהארץ ולא נתנו לנו לייצר נשק, ייצרו אותו במחתרת, לא היו הרבה חיילים, בעיקרון ההגנה שימשה כפלוגות המחץ, יצאו למבצעים, וכל פעם שיצאו, קראו לזה מבצע. למה קראו לזה מבצע? כי היה צריך לרכז את כל הנשק מכל האזור, את כל החיילים, לצאת למבצע, לכבוש איזה שטח, ואז שמו שם את חיל המשמר. אנשים שהיו מין קו שני והחזיקו את הקו. אלכסנדרוני, בסך הכל משהו כמו 2,000 איש, ואפילו לכל אחד לא היה נשק, רק לחצי מהם, החזיקו את הקו מחיפה ועד ראש העין. קו, לא רק שהוא ארוך, הוא גם צר.
ופה עוד היו כל מיני ערבים, כל מיני יישובים ערבים שלא מסומנים. איך זה? אחיש? סליחה? אחיש החזיק את זה? אחיש? אחיש החזיק ביישובים. כל יישוב היה כיתת כוננות, כיתה זה, וחים, חיל משמר. חיל משמר. רק בשבילך, עד הקמת המדינה, הנשקים היו... זה היה סליק פרטי של כל מושב או כל קיבוץ. זה לא היה שייך להגנה. כשאומר, אם רוצים למבצע, אז הפואטה של אותו מבצע צריך להתחנן לאחרי על אותו סליק ולהביא את הנשקים. כן, תודה. רק כשהוקם צה"ל, אספו את כל הנשק, ואז הגיעו כל המשלוחים. צ'כיה. מצ'כיה. תודה. תודה, עמית. כמו שאמרנו, בתשעי למאי באמת התקפה נועזת של... סגרתי את זה כי... בואו ננסה עכשיו. בתשעי למאי, כמו שאמרנו, המדינה קמה ב-14 למאי יום שישי, תשעי למאי, התקפה נועזת של צבא ההצלה של קרוג'י נכנס ללב כפר סבא. לא היה חסר הרבה שהם יכבשו את היישוב. באמת, הבינו את גודל הצרה והיו חייבים לפעול. הפיקוד אלכסנדרוני מכין את השטח, יוצאים לסיור מקדים ותצפית מקיבוץ רגבים ביום ה-12 למאי, זאת אומרת יומיים לפני, יום רביעי. יש פה עניין שצריך להגיד, כפר סבא היו לה שטחים חקלאיים עצומים, 7,000 דונם, ובאותה תקופה של שנות ה-20, 30, 40, היו הרבה שטחים שלא מנוצלים, והרבה גרעיני קיבוצים הוכשרו פה בכפר סבא. אחד הקיבוצים מוכשר פה בגבעת הקיבוצים, שאיפה נמצאת היום, איפה שנמצא מטווח האקדחים של כפר סבא. יש שם עדיין מגדל ושלט הנצחה. רמת הכובש גם ישבה בלב העיר, יש שם עדיין איזה שלט, בכל שאפשר למצוא אותו. יש שם את המשטרה האזרחית של כפר סבא. יושבים שם. הגבעה שהיא מקום גבוה, היה שם מגדל גבוה, ישבו שם רגבים, משם עשו תצפית, המפקדים ניסו להבין את השטח ככל יכולתם. וב-13 למאי יגזו פה שתי גדודים מאלכסנדרוני, שאלכסנדרוני אלו 5 גדודים, שזה הכוח הכי גדול של אלכסנדרוני, ויגזו את כל כלי הנשק, ויצאו להתקפה שהיא תוכננה טוב, היא תוכננה בשתי חלקים. החלק הראשון היה פשוט הסתערות חזיתית על כפר סבא הערבית שישבה פה למטה, אנחנו נבקר בבית האחרון שנשאר ממנה. עכשיו, ההסתערות החזיתית הייתה יותר קלה ממה שזה נשמע, כי אז כל השטח היה מכוסה בפרדסים, ובגלל המלחמה גם לא קצרו את החיטה, אז אפשר היה להגיע ממש עד לפרטי כפר סבא ולהסתער אליה ממרחק של מטרים בודדים. והתכנון היה שברגע שמתחילה ההסתערות, ייצאו כוחות מהגדוד השני ויעשו פה חסימות מאזור מזרח כדי שלא יגיעו תגבורות מטירה, מקלקיליה ומג'לג'וליה. יש פה כמה גבוהות שולטות שאנחנו נלך אליהם אחר כך, אבל החסימות לא יכלו לצאת לפני שהתחילה ההסתערות. ההסתערות הייתה אמורה לצאת במופתיע. אנחנו נדבר פה על החלק הראשון, ובמשק האוצר נדבר על החלק השני. החלק הראשון עבד נהדר. הרגמים התיישבו שם באזור רגבים, ולמרות שהמפות לא היו מדויקות והכלי נשק היו עתיקים, הצליחו, פגז מרגמה הראשון, פגע בול במרכז הכפר בשעה 12. הרגם ממש היה מבסוט, כיוון את זה לחלק המערבי של הכפר, איפה שישבו המגנים. פה, כפר סבא. קראו, היה פה שימור שם מדהים. אם לא אמרתי את זה, הכפר הערבי קראו לו כפר סבא. שימור שם, קל לנו לזהות את המקום, וגם לפי התיאור שלו אנחנו מזהים אותו. באותו זמן היו פה גם ערבים, גם יהודים, אותו... לא, לא, לא. פה היו ערבים, היהודים היו שם במושבה, איפה שטיילנו. לא היה פה יהודים. היה פה מלחמה, 47 זה כבר, הקמת המדינה זה כבר שנה לתוך המלחמה. הרגם כותב בזיכרונותיו, באמת הוא התפלא שהפגז פגע בול כי לא היה לו מפות מדויקות. הכל עבד לפי הספר, הוא הפגיז במשך חצי שעה את מערב הכפר, בשעה אחת התחילו להסתער לתוך הכפר, איכשהו קיבל בקשר הודעה להסתערות, העביר את ההפגזה למזרח הכפר. הכוחות שטפו את הכפר ובפצוע קל אחד הצליחו פשוט לכבוש אותו, כמעט ללא התנגדות. יום לפני הקמת המדינה, 13 למאי שעה אחת, עד 2:30, תפסו את כפר סבא הערבית. הכל עבד בדיוק לפי הספר, כמו שצריך. התקפת יום או התקפת לילה? למה עשו התקפת יום? באמת זה נדיר, תודה לעידו. ההגנה התמחתה בהתקפות לילה, הערבים לא הסתדרו עם הלילה, וההגנה תפסה הרבה שטחים בהתקפות לילה. פה היה לחץ, משני סיבות. קודם כל, מחר מקימים את המדינה. איך שמקימים את המדינה, כבר קיבלנו הבטחות בטאבו שכולם מתקיפים אותנו. מצרים, לבנון, סוריה, עיראק, ירדן, כולם. ואנחנו עוברים לקרב הגנה. זאת תהיה ההתקפה האחרונה לפני
לפני הכרזת המדינה. השיקול השני שכותב דן נבן, מפקד אלכסנדרוני, הוא כותב שהיה פה הרבה מסוכות צבר, והוא פחד שבלילה החיילים יתקעו במסוכות הצבר, הוא לא רצה להתעסק עם זה. במלחמת העולם הראשונה החיילים הבריטים אכלו הרבה קש מזה, בעזה, והוא לא רצה. אז ההתקפה הייתה באחד, ובאמת ההתקפה הראשונית פה הצליחה בצורה מדהימה. תוך כדי שתוקפים, כוחות החסימה הלכו לשתי נקודות. נקודה אחת נמצאת שם לא רחוק, 500 מטר, נגיע אליה עוד מעט, נקראת משק האוצר. שם נסביר מה זה משק האוצר. והחסימה השנייה, איפה שהתפללנו בבוקר בני בימין, נהנה בימין כדי למנוע מתגבורות מג'לג'וליה להגיע לפה, ומשק האוצר כדי למנוע מתגבורות מקלקיליה. והתקפה נוספת שיצאה, יצאה מכפר אס לכיוון טירה. ההתקפה הזאת יצאה על ידי חיילים, לא של אלכסנדרוני, חיילי חיל משמר. כן, שם באמת הערבים עשו לנו תרגיל מאוד לא יפה, הם חיכו לנו. וזה באמת לא מתאים להם. והחיילים באמת עשו הרבה רעש, והייתה שם פליטת כדור, ובאמת חשבו שזו טירה ריקה, שהולכים וכובשים אותה. וחיל המשמר פשוט נכנס לטירה והגיע לשטח שולט וטבחו אותם. נהרגו שם עשרות חיילים, 24 הרוגים בקרב טירה. אבל הקרב שם משך כוחות מפה ועזר לקרבות פה. החלק הראשון הצליח יופי. החלק השני, כמו בפעולת שומרון, היה קטסטרופה טוטלית, וזה היה אחד הימים הקשים של מלחמת העצמאות, ועליו אנחנו נדבר על המשלטים במקומות שממש רואים את השטח ומה קרה. אז מפה נמשיך, נראה מה נותר מכפר סבא ערבית, ואחר כך נמשיך למשק האוצר, ושם נסיים. אני לא מדבר על הטוב לב שלהם. ירון, ביקשו ממני להגיד לכם, חברים. עבד למען החייל, עבד למען העיוור, מה? אני עכשיו חייב לעזור אתכם, כי עשייה חייב להתקיים לפני קצת שבת, אז שיהיה לכם שבת שלום. שבת שלום, משה, להתראות, תודה רבה. הם עשו את זה ביום, הסיבה האחרונה שאמרת לא שמעתי. הסיבה האחרונה הייתה שהיו פה מסוכות צבר, ודן אבן, מפקד אלכסנדרוני, מאוד חשש שהחיילים הסתבכו במסוכות צבר בלילה. מה זה מסוכות צבר? סברסים. סברסים. כן. כן, כן. כמו כל בנייה ערבית, לא כל בנייה, רוב הבנייה הערבית, היו בנייני טיט, בנייני לבני בוץ, כמעט לא שרד מהם כלום. הבניין הזה זה באדיבות ממשלת עוד מלכותה, היה בית ספר של ילדי הכפר. כן, מה אתה עושה בשפת המקום. כמו שאתם רואים, בנוי טוב, ולאחר שחרור כפר סבא ערבית, הבניין הזה באמת הוא בניין מוצק וחזק, הוא שימש כעמדה קדמית ללוחמים שהחזיקו פה מול התקפות הנגד שהגיעו אחר כך. יומיים אחר כך, זאת אומרת יום אחרי הקמת המדינה, שזה היום שבת, כבר פלשו צבאות ערב, חברו לקאוג'י ויצאו פה התקפות של מאות לוחמים, ונגיד לזכותם של חיל המשמר שישבו פה שהם הצליחו לעמוד בגבורה ולעצור את ההתקפה הזאת, ואחר כך יחסית שקטה הארץ איזה כמה חודשים. אז זה הבית היחיד ששרד מכפר סבא ערבית, הוא שימש פה כמבנה ציבור, היה פה בית ספר, והיום יש פה מכון כושר מאוד נחמד, מי שרוצה יכול להסתכל בפנים, הזמין אותנו, מי שרוצה, יש פה שירותים, ותלכו לשירותים מה שצריך, ועוד שתי דקות נלך למשק האוצר, שם התחנה האחרונה, פה מצד ימין. כן, מכון כושר מאוד טוב. לא, משק האוצר מבחינת קילומטרים, כמה זה? חצי קילומטר. כמה תושבים היו לכפר סבא ערבית? לא היו פה תושבים כי הם ברחו. לא, אבל כמה מבנים, כמה נשארו? אני לא זוכר, כמה מאות. כמה מאות? מאות אנשים? מאות אנשים, אבל... מאות מבנים. לא, מאות אנשים, לא מאות מבנים. זה היה כפר קטן, אבל הם ברחו. תוך כדי המלחמה אף אחד לא נשאר פה. יורן, אתה מכיר את המסננה השכונה הערבית של כפר סבא? המסננה, לא? של כפר סבא? בוא תספר, אתה רוצה... לא, זה... ב-48 היו תושבים מכפר ג'ליל, שזה הרצליה. כן, כן. מיליאם של היום. אוקיי. ו-12 שנה קודם, משפחת המסננה קנתה 12 דונם, 13 דונם במזרח, מה שהיום מזרח כפסה. כן, כן. ואז ב-48 הם ברחו מאל-ג'ליל, התיישבו בשטח שלהם, ולא זזו. לא ידעתי אפילו שהיה את הדבר הזה.
כן. אני יודע שיש פה תושבים ערבים שמגיעים מהיישובים באזור, כי זה פשוט עיר נהדרת, כן, אבל... אבל את זה לא ידעתי. תעשה בגוגל, אבו סנינה, כפר סבא. אני אעשה, היא בטאבה של שכונה ערבית, בטאבה של עיריית כפר סבא. תודה רבה, לא ידעתי. שם האזור תעשייה ו... ברשותכם, אני... רק אשתה משהו. שנייה. אני חייב לשתות משהו, סליחה. אנחנו הפוך פשוט. כן, אנחנו פה? איפה החומה? בצד ימין. הגעת איסטי, אז אנחנו מתחילים. תכף נסביר יותר במסודר ומההתחלה. רק רציתי שתראו את המבנה הזה. המבנה הזה היה מבנה סילו של חוות האוצר שהקים חנקין, יהושע חנקין. תכף נסביר. פה היו מאחסנים את החיטה, ופה במרזבים הקטנים האלה אפשר היה להוציא את החיטה כדי להכיל את... הסילו. כן, זה סילו. זה סילו קטן. אני יודע שאנחנו רגילים לסילו ענקים האלה, אבל חנקין היה בחור צנוע, בנה סילו קטן. ומה שאנחנו כן רואים פה, את סימני הכדורים והפת... כדורים כמו בנגבה. בדיוק. זה נשאר פה, לדעתי זה עדיין התקפת הערבים שנסוגו מכפר סבא ותקפו פה את האנשים במשק האוצר, ואנחנו נספר על זה. אבל רק שתראו פה את העדויות ההיסטוריות משנת 48. עדיין פה. ההיסטוריה מהדהדת עדיין על הגבעה הזאת. הציור הוא פחות מקורי, אבל נעמוד שם למעלה. יש שם גם תמונות ממשק האוצר שבאדיבות מוזיאון כפר סבא. תכף נדבר טיפה יותר. מה זה המבנה ההוא? אנחנו נדבר על מה משק האוצר, איך הוא היה בנוי פה. רק רציתי שתראו את סימני הכדורים. עדיין נשארו. ההיסטוריה מהדהדת פה, כן? היא עדיין. והנה המכוניות שלנו, מי ששאל מתי חוזרים, אז... אוטוטו. אבל אני... היות שכולם עייפים וכבר לקראת הסוף, אז אני אדבר הרבה. נמשוך זמן. לא, יש... אני אתן לכם עוד כמה אתרים שאתם יכולים להגיע עצמאית. יש פה תמונות ממשק האוצר. ואני רוצה להגיד לך שקניין הקרקעות של חנקין, זה היה סבא שלך. סבא שלך, באמת? בעלי. אז אתם רוצים להגיד משהו? אני מאוד אשמח. אם הוא רוצה להגיד משהו, תשאלי אותו, אם הוא רוצה אני אשמח. מי שרוצה יכול אחר כך ללכת לשבת פה בצל ולשים בכיסים שיהיה לו הביתה. יש פה תמונות... תמונות יפות באדיבות מוזיאון כפר סבא של משק האוצר, ובואו נעבור קצת על זה. כן. תוצדה, הגינה הזו. נו. היינו צריכים להגיע בעונה. אנחנו עושים עוד סיור, מה אתה דואג? זה הכנה, זה רק סיור הכנה. אנחנו מגיעים בכל עונה שיש מה לקרסם. כשהיינו פה בסיור המקדים היה פה אבטיחים.
יש. עדיין יש? כן, כן. לא, סתם, אני צוחק, אנחנו לא לוקחים מעמל לחקלאים. זה סתם בדיחה, ואנחנו לא... לא חשדנו. בסדר. בואו, אתה זוכר שדיברנו בתחילת הסיור על הציוני נוח קרלינסקי, שהוא קנה 7,000 דונם, והוא עסק בזה 3 שנים ונשבר לו? נחש. קרלינסקי הוא מרוסיה, הם כולם היו אז מרוסיה באותה תקופה. קרלינסקי הם פתח תקווה, כן. אני בטוח שיש רחוב על שמו שם. אמרת שהוא הקץ? לא, הוא לא הקץ, אבל תבוא. זה שטובים אותך לא אומר שאתה בן אדם רע. אמרת שהוא אחרי 3 שנים שהוא הודה שהוא הקץ. לא, אחרי 3 שנים הוא אמר שקץ נפשו בדבר הזה. סליחה, סליחה, אם... אין לי... הבסיס שלי לא אומרים דברים רעים, אין דבר כזה. אני מתנצל אם אני מדבר מהר מדי ו... יובל הקץ אותי פה בקטנה. אז לעומת מרה קרלינסקי שקנה 7,000 דונם, באותה תקופה בערך התחיל לפעול בחור צעיר שקראו לו יהושע חנקין, שהוא לא קץ על נפשו. והיה לו עזר כנגדו בחורה שקראו לה אולגה לבית בלקינד, שאם אתה מחפש למה בן אדם הצליח, אז תמיד תחפש את האישה. חנקין... מה? גבעת אולגה. כן, גבעת אולגה על שמה, בהחלט מגיע לה את הכבוד. תכף נדבר עליה עוד כמה מילים. חנקין, לא חנקין. חנקין. לא משנה, לא משנה. חנקין על שם חנה. רגע, בואו נמשיך. איפה היינו? חנקין. חנקין גאל ב-50 שנות הפעילות שלו 750 אלף דונם, שזה פי 100 ממר קרלינסקי, ואמרנו שתמיד צריך לחפש את האישה, אז אשתו אולגה, היא הייתה מיילדת, והייתה מיילדת שהיה לה ידע עצום שאין לה רופאים היום, היא ילדה לילד בנים זכרים. נכון, לא היה לה ילדים לצערה ולצערנו, באמת משפחה שחבל. ובגלל זה שהייתה יודעת לילד בנים זכרים, היא הייתה מאוד מקובלת על שבטי הערבים פה, וקיבלה גם שכר גבוה וגם פתחה שערים לבעלה. ובאמת הוא גל פה המון המון אדמות, אחד מענקי יישוב הארץ. אחד הפרויקטים האחרונים של חנקין היה בשנת 1931, פה, הוא קנה מבני משפחת צ'אנטי שפשטו רגל מטול קרן, הוא קנה פה 127 דונם, הוא הקים בהם חווה משגשגת. מה היה פה בחווה? קודם כל, החווה הזאת, רק כדי להבין מה הולך פה, שם זה קלקיליה, שם כפר סבא הערבית, איפה שראינו, אפשר לראות מעבר לזה. הכביש הזה פה עובר דרך כפר סבא הערבית לכפר סבא היהודית, והוא היה מובלט בלב שטח ערבי די עוין. אז השטח הזה היה מאוד מאוד קשה לתחזק אותו. הערבים, משפחת שנטי הייתה משפחה גדולה, ובכלל יש פה חמולות שלא אהבו את כל העניין הזה שחנקין בונה פה. מבנה החווה. החווה, בגלל שהייתה בשטח מבודד, הייתה מוקפת חומה, מהחומה לא נשאר כלום. פה היו מבנה מגורים ומנהלה. שם הסילו, גידלו פה אפרוחים של תרנגולות, היו פה פרדסים מסביב ועסקו פה בעוד אריזה של התפוזים. יש פה פירוט וצילומים של הפעילות המשגשגת שהייתה פה בחווה הזאת. בני משפט חדשנתי פתחו בהליכים משפטיים אין סופיים בבתי המשפט הבריטיים נגד חנקין. ו... מי פתח? בני משפחת צ'אנטי, שהוא קנה מהם את האדמה, היו חמולה ענקית והם לא אהבו את זה. מה הטענה שלהם? היו כל מיני טענות שהיה אחד מי שחתם שם שהוא היה קטין ושהוא לא בדק אם אפשר להעביר את זה, את הירושה, למישהו אחר מהמשפחה, וכל מיני טענות באמת שטותיות משפטיות, אבל אנחנו מכירים בתי המשפט, אנחנו עדיין נמצאים בחוק הבריטי גם אצלנו, אנחנו ירשנו אותו. ובתי המשפט פשוט דשים לנצח בדברים האלה. אז בתי המשפט אז לא היו שונים מהיום, ודנו בדברים האלה לנצח, ובאמת ב-1942 בית המשפט פה לענייני קרקעות הבריטי החליט ב-1942 להעביר את החווה לנאמן, שהוא היה ראש עיריית קלקיליה. חנקין שילם לו... סליחה? הוא היה מאוד נאמן לחווה, הוא הרס אותה לגמרי, למרות ש... כן, למרות שחנקין שילם לו שוחד כדי שישמור אותה, פשוט החריב אותה לחלוטין. עם פרוץ המאורעות גם הגיעו לפה אנשים מקלקיליה ופיצצו את הבניינים, וכמו שאתם רואים, הכל שמור היטב. מאז לא זז כלום. אז שזה עבר לנאמן, הוא גירש את האנשים שגרו פה? כן, כן, בית המשפט עצמו, בית המשפט פשוט העיף את כל מי שגר פה. אנשים שגרו פה זה היה משהו כאילו... לא גרו פה, זה היה חווה חקלאית, עבדו פה. עבדו פה. אבל הבית, מי זה היה? חנקין? הבית, אני מינו נאמן את ראש עיריית קלקיליה, ונאמן נתן לחווה להתפורר. כן, המבנה הזה בכלל.
המבנה הזה זה אחד היה מבנה מנהלה, שני היה מבנה מגורים, ויש פה גם בריכת מים קטנה מאחורה. בגלל זה שמו את הגדר כדי שאנשים לא יפלו לבריכת מים, היא די מתפררת. יש שם גם מרתף, יש שם כל מיני כאלה. איפה היה להם מים פה? היה פה בער? בערות, כן, הכל בערות. אז כבר היה מערכת מים משוכללת, הרי היה פה פרדסים, היה בערות, היה משאבות דיזל, זה כבר הרבה אחרי שעברנו את הנקודה הזאת. ב-1947, הבריטים עדיין בארץ, בית המשפט הגבוה לצדק לערעורים של הבריטים מקבל את ערעור בעלי המניות, חנקין כבר נפטר ב-45, תשימו לב כמה זמן הם מתעסקים עם הדברים האלה, 15 שנה. בדיוק כמו היום, לא השתנה כלום. מקבל את ערעור בעלי המניות, החווה חוזרת לבעליה, ו-1947, בית הדין לערעורים של הגבוה הבריטי מקבל את ערעור בעלי המניות, חלקין כבר נפטר שנתיים לפני זה, מחזירים את החווה לבעליה, חודשיים אחר כך בעלי המניות, לא, החווה, חנקין לא החזיק את החווה ישירות, הוא החזיק אותה בחברת מניות שקראו לה אוצר התיישבות משהו, אני לא זוכר, בדיוק כתוב שם. לא, לא, זה לא אוצר התיישבות, זה אוצר התיישבות משהו אחר. חברת האוצר זה השם העמותה? כן, זה השם חברת המניות, משק האוצר זה השם המניות. ובעלי המניות קיבלו את החווה, חודשיים אחר כך פרצו מהוראות מלחמת העצמאות, ערבים מקלקיליה פיצצו פה את מה שנשאר מהחווה, ולא התיישבו פה יותר לעולם. עד היום, דרך אגב, למרות שהיו פה תוכניות לבנות פה שכונה, לא יצא מזה כלום. זה בטח ייבנה. נוף האוצר. מה? נכון, דיברו על זה בשנות ה-80 ושנות ה-90 ופשוט כלום, שום דבר. אני לא יודע למה סטטורית הרקע... האוצר ירד לטימיות. אני חושב שהאוצר... פה זה התחנה האחרונה, דרך אגב, תחנת האוטובוס האחרונה ותחנת האחרונה של הנושאים שלו. זה המקום. זה בית העלמין החדש של כפר סבא, ומעבר לו, אם כבר דיברנו על זה... כן, יש פה את השכונה השקטה של כפר סבא. מעבר לו, יש שם בית עלמין מנוחה נכונה. בישראל אפשר, בן אדם יכול לבחור מה שהוא רוצה, יש כל כך הרבה מבחר, קבורה יהודית, קבורה מוסלמית, קבורה נוצרית. יש כאלה שלא טוב להם, רוצים משהו ייחודי. שמה, כל מה שהם רוצים שמה, במנוחה נכונה, כל טקס שאתה רוצה, כל מה שבא לך. כן, זה עולה הרבה כסף, דרך אגב, זה עולה הרבה כסף, כן. זה הבית קברות של כפר סבא היהודי. יהודי. מעבר לו, מנוחה נכונה, בקברות למי שרוצה לעשות דברים מוזרים, באמת שם. הייתי שם פעם בטקס אחד, כמעט התעלפתי. מה? מי שרוצה לעשות דברים מוזרים, כן, לא יקרה. אוקיי. יש יהודי ויש יהודי. כן. בואו נדבר מה קרה פה ב-1936, המרד הערבי פורץ ב-1936, החווה מבודדת, צריך לנסוע לחווה בליווי חמוש. אמרנו שאולגה, אשתו רבת הפעלים של יהושע חנקין, היא הייתה לבית בלקינד, ואחי הנאמן נרצח על ידי העות'מאנים עקב פעילותו במחתרת הנילי. והאחי השני, מאיר בלקינד, היה אחראי הביטחון של החווה. משפחת בלקינד שפכה הרבה דם על הקמת מדינת ישראל. במאורעות 1936, אחד האירועים שהסעיר את כפר סבא ונהרגו פה ארבעה אנשים ונפצעו הרבה, היה צריך להסיע את הפועלים. עבדו פה פועלים בחווה והיה צריך להסיע אותם. ובלקינד היה אחראי על הביטחון. הוא היה רבשץ, הוא היה רבשץ, זה מהממצאים של הרבשציות, ופה ממש בעיקול עשו להם מערב, הוא נהג באוטו עם הרובה על הברכיים, עשו להם מערב, ירו בו, מספרים שהוא הספיק לראות שתי כדורים לפני שהוא קיבל כדור בלב ונהרג. בלקינד. בלקינד, בלקינד, הוא נהרג פה. כן, מאיר בלקינד נהרג פה, אחיו של נאמן, ונהרגו פה עוד שלושה פועלים. פועלים היהודים? יהודים, כל יהודים, זה תקופת המאורעות, ערבים כבר לא... לא מרות, סליחה, תקופת המרד הערבי. נפצעו פה הרבה פועלים והם פשוט שכבו מתחת למתים, היה שם המון דם ובאמת מחזה מזעזע. והפורעים ברחו כי יצאו מאבטחים מהחווה והסתערו עליהם, וככה ניצלו שם שאר נוסעי הרכב. ביקשו... מה שלא הצליחו לעשות בעזרת האש, בעזרת בית המשפט. כן, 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 כן. ולא השתנה כלום. כמו שאתה יודע. גם היום זה קורה ככה. גם היום זה קורה ככה. כמובן שאת החווה לא נטשו, המשיכו ליישב אותה עד שבית המשפט גזר שמעבירים את זה לנאמן מקלקיליה. אוקיי. היות שיש לנו זמן, ברשותכם נקרא את דף האזכור של בלקינד, של מאיר בלקינד, וגם מסופר שם על הסיפור הזה.
מאיר בלקינד הוא בן פנינה ושון ממשפחת בלקינד ופריימן, ממייסדי ראשון לציון וגדרה בילויים. הוא נולד בט"ו בשבט בשנת תרס"ג, 1903, אם אנחנו זוכרים, שנת ייסוד כפר סבא. אחיו נעמן ואיתן היו ממפעילי מחתרת הלח"י במלחמת העולם הראשונה. האח הבכור נתפס והועלה לגרדום בדמשק בשנת 1918. ילדותו של מאיר עברה עליו במושבה ואת חינוכו קיבל בגן הילדים ובתי הספר העבריים הראשונים בארץ. היה נער יפה תואר ומלא חיים וחביב על מכריו. חיבה מיוחדת נולדנו למשק חקלאי. עבד בכרמל, כשגילו הטורקים את מחתרת נילי, הושלכו הוריו ואחיו של מאיר לכלא רמלה. מאיר היה בן 10 והלך יום ברגל אל רמלה הערבית לבקר את משפחתו. בגיל 15 העביר מסרפנט על גבי העגלה רתומה לפרדות נשק אל טרומפלדור ואנשיו בתל חי. כעבור שנה התנדב למשטרה המעולה ושירת בשנתיים. אחר כך חזר הביתה לעבודה במשק. מאיר נמנה עם מקימי אגודת הספורט מכבי נורדיה בראשון לציון ועם מנגני התזמורת במושבה. מחמת המשבר הכלכלי בארץ במאה העלייה הרביעית יצא לדרום אפריקה ועם שובו לארץ בהשתדלותו של יהושע חנקין נשלח ללמוד מפרדסנות. אחרי לימודיו התמנה למשגיח ולמנהל של חוות אוצר חנקין, חווה הזאת ליד קלקיליה. רכש ידידים רבים בקרב הערבים וסייע להם בהובלת חומרים שהתקשרו בהשגתם. ב-1936, עם החמרת המצב הביטחוני, סירב לפנות את החווה על אף דרישות מוסדות היישוב. באלול תרצ"ו הגיעה מהחווה ידיעה טלפונית לפיה מתוכננת התקפה על עובדיה. מאיר יצא לשם מיד, כל הלילה עמד על המשמר, ולמחרת ג' באלול תרצ"ו, 21 לאוגוסט 1936, עם סיום העבודה יצאו העובדים במשאית בדרכם לכפר סבא. במרחק 300 מטר מהחווה נתקלו במחסום אבנים ואש נפתחה עליהם משני צידי הדרך. נהג המסעית נהרג במקום. מאיר הספיק לראות שני כדורים מקורבי הצייט שהיה בידו ונפגע בכדור מליבו ונהרג. שאר הנוסעים נפגעו. לשם היריות יצאו מן החווה שלושה נוטרים, אחד מהם נהרג מיד וחבריו נסוגו וביקשו עזרה מכפר סבא. התוקפים שהיו סבורים כי כולם נהרגו הסתלקו מן המקום וכך ניצלו שלושה נוסעים. כוח צבאי שהגיע מכפר סבא, כוח בריטי, חילץ את הנפגעים. מאיר נמצא יושב ליד ההגה, רובה הוא עדיין בידו. הובא למנוחת עולם בבית העלמין של ראשון לציון בחלקת קברי משפחת בלקינד ליד קבר אחיו נעמן. השאיר אישה ותינוקת בת 5 חודשים, אב ואח. יהי זכרו ברוך. זה הטקסט שקוראו בהלוויה? לא, זה הטקסט שנמצא בדף אזכור. בדף אזכור. כל חייל שנהרג... כל חייל, כן. כל חייל שנהרג... ראשון, נשמעת תשרה אחת, שהם היו עצורים ברם לחודש, ההורים, בזזו להם את המשק, את כל חיות המשק, את הרנגולות, הכל. הם הגיעו לעוני, לרעב הגיעו הילדים. כן. וכמו שאנחנו רואים, אנשים לא נכנעו ולא נסוגו. אפשר להוסיף משהו? בוודאי, בוודאי. תוסיף. פה. אני לפני 140 שנה, אני עורך ביקור הצדעה למייסדים, גם חלקת בלקין ועוד חלקות של המייסדים. אני אדבר עם עמית שהוא יתאם ויפיץ את זה. בשמחה ו... בית העלמין הישן. בשמחה ואהבת ישראל. כמו שאתם זוכרים, דיברנו מקודם על מבצע המדינה. מבצע המדינה התחיל בצורה מושלמת ממש לפי התכנון, אבל החסימות, כמו שקרה גם במבצע שומרון, בחסימות ספגנו הרבה. אמרנו שההתקפה הייתה ביום לפני הקמת המדינה, 13 למאי, שעה אחת עד 2:30, כבשו את כפר סבא ערבית, שם איפה שנמצא שכונת קפלן ויוספטל. בינתיים הגיע כוח מפה, הגיע פלוגה, תפסה את גבעת האוצר. למה בעצם היו חסימות? הרי הלך כל כך קל, אבל כשתכננו את החסימות לא ידעו בעצם שיכבשו כל כך בקלות את כפר סבא הערבית ולא רצו שיגיעו תגבורות תוך כדי שהחיילים נלחמים. אז החסימות יצאו במקביל להתקפה, אז לא הייתה ברירה. האי הידיעה בקרב היא גורמת לדברים כאלה. החסימה יצאה, מפקד הפלוגה שהיה פה החליט שאפשר להגף אותו. זו החלטה נכונה, בעיקרון אפשר מפה ומשם. מהמפות לא ברור, גם השטח השתנה, הוא החליט לתפוס גבעה שולטת. לדעתי הוא תפס שמה, אבל זה לדעתי, גבעה יותר שולטת. יכול להיות שאני טועה, אני לא יודע. קשה להבין מהמפות, לדעתי הגבעה הזאת שולטת יותר טוב על קלקיליה ועל אזור הגישה. זה כוח אחד. בוא נדבר מה קרה פה. ברגע שהכוח הגיע לשם, לא הספיק להתחפר, תוך רבע שעה כבר הגיעו הכוחות שנזעקו, כוחות של צבא ההגנה של קרוקג'י, ותקפו אותם. תקפו אותם עם מרגמות, הם לא הספיקו להתחפר, כל המפקדים נפצעו, גם פה, גם שם.
מכשיר הקשר התקלקל ככה שאי אפשר היה לדווח אחורה שיש בעיה, והכוחות הדי גדולים שהגיעו מקלקליה פשוט שטפו אותם, המסגרות פשוט נמחקו, לא היה מפקדים, לא מכשירי קשר, והחיילים נאלצו להילחם בעצמם בקבוצות קטנות כדי להיחלץ מפה. היו פה קרבות גבורה שמקלען אחד נשאר מאחור ומחפה על הנסיגה של חברים שלו, היו קרבות שהביאו את הפצועים, שוטטי דם פה למטה איפה שנמצא בית הקברות, והסתערו על גבעת האוצר כדי לקבוש אותה ולשחרר אותה מהפורים שהגיעו, הנסוגים שהגיעו מכפר סבא הערבי, כבר כבשו את גבעת האוצר, הם תקפו כמו שראינו מאחור את האנשים שהתבצרו פה, הם חטפו התקפה גם מדרום וגם מכיוון קלקיליה, וכאשר הם כבשו את גבעת האוצר כבר הייתה הסתערות של הערבים שלא אפשרה להם להגיע לפצועים. היו פה כמה הרוגים, היו 29 הרוגים בקרב הזה ובקרב בני בידניה שתכף נספר, בני בימין שתכף נספר עליו. אז איך בכל זאת היה בידינו עד מלחמת ששת הימים? כן, אנחנו נגיע לזה. עם הערבים כבשו? כן, כן, נגיע לזה, הם כבשו אותו. ותכף נגיע איך זה קרה. פה התפרקו המסגרות לגמרי, ובאמת התקפת הנגד של קאוגג'י גרמה פה לנזק רציני. החסימה השנייה הייתה בני בימין, איפה שהתפללנו בבוקר כדי לחסום כוחות מג'לג'וליה שלא יגיעו. ההתגייסות של צבא ההגנה, צבא ההצלה של קאוגג'י הייתה מאוד מהירה, הוא הביא כוחות מפרוסדור ירושלים, הביא משם נגמושים, והוא הביא כוחות מטולקרם, והוא הביא פה באמת כוחות ענקיים שתקפו פה. לחיילים פה באמת שלא היה סיכוי, תקפו אותם בכוחות עדיפים עצומים, ויחסית הוא נייד את הכוחות שלו מאוד מאוד מהר. שם היה כביש ראשי, הרי ראינו שהדרך עוברת שם, והגיעו לשם נגמשים שהיו בירושלים. אחד מהנגמשים האלה היה נגמש, הזיהו אותו מהנגמש, לפי הצבע שלו, שהערבים לקחו אותו בשלל בנבי דניאל. בשיירת נבי דניאל, שהיא נעצרה בדרך חזרה, והבריטים חילצו את ה... כן, מגוש עציון, בנבי דניאל זה בגוש עציון, חילצו את בני השיירה תמורת זה שהנטשו את היציאות. זה היה אחד הנגמשים. הם מלכדו שם את הכביש, הם ניסו לפוצץ את הנגמשים, הפצצות לא בדיוק עבדו. באותו זמן היה מעט נשק אנטי-טנקי בכל הארץ, קראו לזה מטול פיאט. יש לי פה תמונה איך זה נראה. פיאט זה בדיוק כמו מרגמה, רק שבמקום לראות למעלה ובאלכסון, היא יורית ישר. והדבר הזה יורה למרחק של 40 מטר בערך, והוא יורה רימון נגד טנקים שיכול לחדור משהו כמו 100 מילימטר פלדה. תארו לעצמכם לעמוד 40 מטר מול נגמש, איזה עומק צריך. בבקשה, בשמחה. בבקשה. רק דבר אחד, עוד מעט אנחנו מסיימים, בבקשה לקחת את האנשים בחזרה רחבים, לא לצאת ריקים ולא לברוח. האנשים שם שהתבצרו בני בי דניאל עמדו מול נגמשים מצוידים עם תותחים. נבי ימין, סליחה, נבי ימין. מול נגמשים מצוידים עם תותחים, עם מקלעים, ובאמת לעמוד 40 מטר מול דבר כזה ולראות פיאט, צריך אומץ אדיר. הרטע שלו היה... זה היה נשק ממש על הפנים, נשק גרוע מאוד, 70% מהפצצות לא התפוצצו בכלל, חלק מהם בכלל לא יצאו מהקנה. בתמונה הזו יורד אותו בשכיבה. כן, בתמונה הם יורד אותו בשכיבה כי הם נמצאים בעמדת מסתור. הם נמצאים בעמדת מסתור. אתה יכול לראות אותו גם בעמידה, אבל אתה לא תשרוד הרבה זמן. כן. מה, סליחה? תמונה. אחד המשוריינים באמת פרץ פה את ההגנה של נבי דניאל, הגיע לכפר סבא, ושם הוא עסק בקרבות עם החיילים שהתבצרו בכפר סבא שכבר הצליחו לכבוש אותם. מולו יצא אחד מהנגמשים הבודדים שהיו לנו והתחיל לנהל איתו קרבות מקלעים, ואז עוד נגמש פרץ את החסימה, נגמש עם תותח, שתותח היה אז נשק שעובר שוויון כמו פצצה גרעינית בימינו, ובאמת לא היה לנו שום דבר נגד זה, ופשוט הנגמש שלנו נסוג, והחיילים הצליחו באמת באומץ לב עם מקלעים להשיג את הנגמשים הערביים. בכפר סבא כבר נגמר התחמושת, הם חשבו כבר לסגת, אבל בדיוק מצאו את מחסן התחמושת של הערבים, ובזכות הנס הזה הם הצליחו להחזיק שם עד הערב, שהביאו להם תגבורות ונשק. בני בימין המצב היה קטסטרופה כמעט כמו פה, פשוט לא היה להם שום יכולת לעמוד מול הנגמשים שתקפו אותם, וכדי לחלץ אותם שלחו נגמש אגד, משהו בעצם אוטובוס משוריין, אוטובוס ששרינו אותו עם לוחות פלדה, שזה היה נחשב נשק יום הדין, שום דבר לא פורץ את זה. הנגמש הגיע עד לנבי ימין, ובימין, סליחה,
ושם הוא נתקל בתותחים, שזה דבר שלא נתקלו בו עד אז, והתותח פרץ את השריונים של הנגמש הזה ופיצץ אותו. מספר מההרוגים בקרב הזה היו כתוצאה מהפיצוץ של נגמש אגד, וגם האנדרטה. החיילים זכרו את זה, וזה באמת נכנס לאנדרטה שם. ראינו את הפיצוץ שמתכנן האנדרטה עשה שם, ואת לוחות המתכת. ובסוף החיילים פשוט נסוגו דרך הפרדסים. בסוף הקרב, השטח הזה נכבש חזרה על ידי הערבים, והגבול עבר ממש על כפר סבא הערבית. עם תום מלחמת השחרור, צה"ל, זה כבר צה"ל, צה"ל נוגס בשטחים בדרום הר חברון, ובהסכמי רודוס שניהלו להגיע להסכמי שביתת נשק, הסבא של חוסיין, איך קראו לו, המלך עבדאללה, המלך עבדאללה באמת היה, לא רצה שיאיימו לו על חברון, ובן גוריון מצידו רצה להרחיב את המותניים הצרות של המדינה וגם לקבל את הדרך החשובה של ואדי ערה. אז כן, אז עשו עסקת חליפין, לא ברון תמורת חברון, אלא חברון תמורת ואדי ערה ו... דרום החברון. איפה הייתה ודורה? כן, נתנו להם שטחים נרחבים שם, ונתנו לנו שטחים נרחבים פה, כולל ואדי ערה, כולל השטח הזה שעבר לרשותנו. לא היה גם חילופים מצפון למטולה, תמורת המשולת פה? לא שאני יודע. עמק עיון. החזירו להם את עמק עיון תמורת שטחים פה. דיברנו את זה כשהיינו בקבר רבה שדיברנו על זה. היה, בסיום הקרב הזה 29 הרוגים פה בקרב, 24 הרוגים בטירה. היה אחד הימים הקשים במלחמת העצמאות, אבל כבשנו את כפר סבא הערבית והורדנו את האיום מעל כפר סבא היהודית. הכל מבצע מדינה. מבצע מדינה שערך יום אחד, אחר כך היו התקפות נגד, אחים, כמו שאמרנו, חיל המשמר עצר את התקפות הנגד, ואחר כך פחות או יותר, היו פה אירועים בגזרה, אבל אז נכנס הצבא העיראקי ולא היה לו כל כך חשק להקיז פה דם, הם הקיזו המון דם בגשר, זה דעתי האישית, כן, לא מוסמך על אף אחד. דעתי האישית שהם הקיזו המון דם על גשר והם הבינו שהם הולכים לאכול פה קש, והם בעיקר ישבו פה ולא עשו יותר מדי. הם הפציצו את רמת הכובש, זה נכון, הם עשו התקפות על גאולים, הם החריבו את גאולים. גם אדמות של טירה היו במסגרת ההסכם. כן, יש פה כפרים שלא כבשנו אותם, טירה, טייבה, את המשולש הקטן, כן. את המשולש הגדול, סליחה. וזהו, זה התחנה האחרונה שלנו, אבל, לפני שסיימנו מוקדם, אני קודם כל רוצה להודות לכם, אני רוצה להודות לעמית שאפשר את הסיוט הזה, תודה רבה. והיות שסיימנו מוקדם, אז כן, נשאר לנו זמן, אז מי שרוצה, אנחנו חוזרים לקניון ממילא, אז מי שרוצה להסתובב בקניון או ברחובות הקניות היפים של כפר סבא, רוטשילד וויצמן, מי שרוצה להמשיך באתרים שלא היינו בהם, יש את גן הברון מנשה שהוא גן מקסים, השער סגור, יש שם כזה, הוא קצת תקום, אפשר להיכנס. מי שרוצה לטייל חופשי ברחובות, החובות פה מקסימים, הגנים יפים, בתי קפה. מי שרוצה לסתות בשבת, יש פה סניף של אושר עד פה. אני מוכן להוסיף. זהו, תודה רבה לכם. כן, בבקשה. קודם כל, תודה. בשמחה. אני מאלה שעורכים פה מטעם צוהר בהתנדבות, במנוחה נכונה, מי שרוצה את הפן היהודי. כן. אז ערכתי פה לא מעט ליקורים רונן. כן. דוקטור רונן סרט. והזכרות. כן. שרחוק מתורה ומצוות. אז מה, הולכים למנוחה נכונה שומעים פי שם? רגע, תן לו לדבר. רגע, ניר, תן לו, זה בסדר, זה חשוב. כל פנים, לא מעט פעמים הייתי פה. כן. ותמיד זה מטמיע שבארץ, איפה שאתה מטייל, אני עצמי גמרתי דוקטורט לפני כשנה באריאל, ואני הייתי פה המון פעמים, והיום בזכותך לראשונה נודע לי על החווה הזאת. טוב, תודה רבה. ובאתי היום כדי שאני אוכל להביא תלמידים בשלח לכפר סבא. אני יכול להוסיף עוד היבט אחד. בשמחה. שאפשר לראות פה עכשיו כבר לא גשום ולא מעונן. אפשר לראות, באופק רואים את הרי השומרון. כמובן. עושה תצפית, אלפי מנשה, תעשה. כן, ורואים את אלפי מנשה. עושה תצפית. אגב, אלפי מנשה. ומה זה מימין נופית? כן. מה זה מימין נופית? אלפי מנשה נקראת על שם שבט המנשה שגר פה. נכון. ואני מניח שכולכם יודעים שכל מישור החוף יש איך הוא מסחף של גשמים לאורך מיליוני שנים.
שהם אלה שגרמו לאדמה, הרובד הפיזי פה, אדמת החמרה, ואפשר לראות שזה הרכס הראשון מתוך שלושה מפה ועד הים, ולכן זה מתחבר למה דווקא פה הפרדסים שגשגו. כן, כן. ולמה לפני שהציונות הגיעה לפה זה לא קרה? כי פשוט הם לא ידעו איך להוציא את המים מתוך האדמה, עד שהיהודים הביאו את משאבות המים והתחילו... בהחלט, בהחלט. כאנקדוטה, זה דווקא לא הזכרת, שאחד מאלה שעבדו פה בפרדסים היה לא פחות ולא יותר מבן גוריון. נכון, נכון, נכון. שבתחילת חייו. ב-1907. כן, עבדו פה. ברל קצנלסון היה פה פועל. נכון, נכון, נכון. ולכן מאוד מובן למה דווקא פה קמו המושבות והפרדסים, ולימים בעלייה החמישית, אני לא רוצה להכביר במילים, אבל היה פרויקטים כמו פרויקט האלף, שניסו להביא, לדאוג שיהיו 1,000 תושבים בכל מיני אזורים שהם מוטלים בספק, כאילו היה הורדות ידיים לתפוס יותר שטח. אחד מהם, יש פה יישוב קרוב פה באופק שאפשר לראות פה, שנקרא צופית. נכון. היום כפר סבא רוצה לנגוס בו. צופית בסלית. מה? צופית בסלית. כן. לא, צופית שמה. צופית. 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 אני חושב שזה גם סיור בפני הצופה. כן, כן, בהחלט. תלמידים מהשומרון, הלכנו פחות או יותר מפה, דרך, יש פה חווה חקלאית עד בית ברל. לא דיברנו, יש את חוות קלמניה, יש את בית ברל, יש את צופית. לא דיברנו על מה היה פה. על כל פנים, איך אומרים, ערש ההתיישבות. בהחלט, בהחלט. כן. ואפשר לראות את זה פשוט בעיניים, כאילו אנחנו בתווך בין השומרון לבין הים. ולכן התחדש לי היום למה, הגיוני, למה קמה פה חווה שכזאת. כן, בהחלט. דיברתי עם עמית מקודם שבלי נדר... בבקשור, יש פה פרומושן לסיור. בקיץ החולף נעשו חפירות ארכיאולוגיות ביישוב שאני גדל בו, כאילו גר בו בעשור האחרון, שנקרא חרבת ג'מאין. במלא שומרון. שם כפר עברי קדום שנקרא כפר עזה, שאזון שסיפרת מקודם שאחד ה-101 עשו פשיטה לשם ועוד מהצרות, מאיר הר ציון ושוט, אז עשו שם חפירות וגילו כפר עברי קדום עם 20 בתי ארבעת המרחבים שם. זה יותר גדול מחצור. בית ראשון. בית ראשון. כן. 20 בתי ארבע מרחבים זה יותר מחצור. חיר בג'מאין בתוככי מעלה שומרון, בלי נדר. בהתנדבות אני אעשה לכם סיור של כ-3 שעות. מצאו שם יקב, ביקשת פרומו. אז מצאו שם יקב יין עצום, שדי דומה ליקב שנמצא בגבעון וגם אחד שכזה בכרמל. אבל אני נהניתי עד מאוד. תודה רבה, אני נהניתי מחברתכם. תודה. רק עוד מילה אחת כמעט שכחתי. ברשותכם רק... רגע, משוב, 10 מ-10. תודה, תודה רבה. רק משפט קטן ששכחתי. כמו שדיברנו בבית הסנדלר, בהתחלה תכננתי שזו הייתה התחנה האחרונה, אבל עקב אילוצי חניות שינינו את המסלול. במשך כל המסלול פגשנו אנשים פשוטים, אנשים רגילים, כמוני וכמוכם, שעשו מעשה חסד, מעשה של נתינה, מעשה של אהבת הקהילה, אהבת הארץ, את שיינפיין שהחליט לנטוע את האקליפטוסים, את החיילים האמיצים, את דוב סקיבין שהקים פה את ביתו. ובאמת ההיסטוריה של כפר סבא היא לא היסטוריה שלי, היא היסטוריה של אנשים. וגם אנחנו עושים היסטוריה. ומעשה קטן של חסד יכול להוביל הרבה ולתת הרבה. ולא משכח את הנהגים, להחזיר ל... כן, כן, ואם אנחנו לוקחים משהו מהסיור הזה, אז זה את זה. והנהגים, התחילו עכשיו במעשה של חסד, בבקשה, בבקשה להחזיר את שאר הנהגים, ואני נשאר פה עם האוטו שלי רבע שעה לוודא שכולם חוזרים. רגע, שיהיה פה חסד אחרון. תודה רבה, שבת שלום. תביא שני רגע. אנחנו לא הולכים עכשיו ל... כן, אנחנו לא הולכים כן לנרים? כן, כן, כן. לרגע.